כבוד השופטת סביונה רוטלוי היקרה, כבוד נשיא האוניברסיטה פרופסור אריאל פורת, כבוד השופטות והשופטים, אורחות ואורחים נכבדים, ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים. אני נרגשת לפתוח את הערב שבו נחגוג גבורות לשופטת סביונה רוטלוי, אשת חיל, אשת אשכולות ודוקטור לשם כבוד של אוניברסיטת תל אביב, אישה נדירה שעל השפעתה על המשפט הישראלי. אישה נדירה שעל השפעתה על המשפט הישראלי נשמע כאן רבות. אנחנו חוגגים וחוגגות הערב, לא רק יום הולדת עגול ומיוחד, שאף אחד לא מאמין שהוא אמיתי, סביונה, כי כמה פעמים שמענו בשבועות האחרונים, לא יכול להיות שבת 80. ולא רק הישגים מקצועיים, מעוררי השתאות והשראה, כפי שיעידו שני המושבים המרתקים שמחכים לנו, אלא גם אהבה, אנחנו חוגגים היום אהבה. השופטת רוטלוי היא אישה אהובה מאוד. הרגשנו את זה כשכל מי שהזמנו לבוא ולדבר כאן הערב, השיבה מיד בחיוב ובהתלהבות. בתגובות שקיבלנו כשהפצנו את ההזמנה, באולם הזה שמלא מפה לפה, ובהצטרפות של קהל נוסף בזום שמלווה אותנו. כי סביונה, מבראשית ומעל ומעבר לכל, היא מנצ'ית. אישה ישרה כסרגל, הגונה לגדולים וקטנים, צנועה חרף מעמדה הרם, טובת לב ונדיבה, סבלנית וסובלנית גם בתוך ויכוחים עזים, הפועלת ללא לאות למען הכלל, גם במחירים אישיים לא מבוטלים. הלוואי ומקומותינו היו משופעים באנשים שמצליחים לשלב, כמו השופטת רוטלוי, אישיות קורנת ושופעת טוב ביחד עם מקצועיות, מומחיות, שעה רוח, מנהיגות ואומץ. הערב הזה הוא פרי מאמץ משותף של מרכז מינרווה לזכויות אדם, מרכז אלצגלה למחקר בינתחומי של המשפט, מכון טאובנשלג למשפט פלילי והתוכנית ללימודי נשים ומגדר באוניברסיטת תל אביב, ביחד עם מרכז רקמן לקידום מעמד האישה בפקולטה למשפטים של אוניברסיטת בר אילן, ועומדת בראשו פרופסור רות הלפרין קדרי, שהפיקה איתי את האירוע הזה, בעזרתה המופלאה של רחל קלסבורג ממרכז מינרווה. השילוב המוסדי הזה הוא עדות בפני עצמה, אודות רוחב היריעה בעומק ההשפעה של השופטת רוטלוי. אנחנו מודות גם לשרון ורד שקד ממרכז אלצגלה, איילת אגוזי קריספין ממרכז מינרווה, אנשי אב הבית של הפקולטה למשפטים, לוטם אלמוג וכל שאר האנשים שתרמו רבות לקיומו של הערב הזה. נפתח את חלק הברכות בברכתו המוקלטת של נשיא המדינה יצחק הרצוג. סביונה היקרה, את דוגמה. סביונה היקרה, את דוגמה קלאסית למה שכבר קשה כבר לומר בעולם ה... שנייה, סליחה. סביונה היקרה, את דוגמה קלאסית למה שכבר קשה כבר לומר בעולם המודרני של אישה נורא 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 יפה ומרשימה בכל גיל ובכל עת. ואם יורשה לי זה בא מאהבה. מיכל ואני מאוד מעריכים אותך גם על הקריירה המרשימה מאוד שלך ובמיוחד על המנהיגות שלך בהובלת שינוי עמוק בהתייחסות לטובת הילדים ובהתייחסות לשינוי החברתי הנדרש בהתייחסות לנוער ולילדים באשר הם
במערכת המשפטית ובמערכת החברתית. זכיתי לעבוד איתך בצורה מאוד מאוד אמיצה כשר רווחה והשירותים החברתיים. אני מאוד מאוד מאמין בדברים שכתבת ובתפיסת העולם שקידמת בכל מה שנוגע להושטת יד לאלה שהם חסרי ישע. ואני מבקש לאחל לך עוד המון המון שנים של פעילות מבורכת שימשיכו תלמידייך לשמוע אותך ולהעביר את תורתך מדור לדור, שהציבור כולו יזכה בחוכמתך, ושהדורות הצעירים של הילדים הרכים בישראל ידעו שסביונה רוט ולוי היא המנהיגה שלהם. בריאות טובה והצלחה בכל לך ולמשפחתך. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את פרופסור אריאל פורט, נשיא אוניברסיטת תל אביב, בבקשה. שלום, שלום רותי, לא ראיתי אותך. שלום, יש פה הרבה מכרות, גם מכרים מתחום המשפט, ונחמד לחזור מדי פעם לכס המשפט ולפגוש אנשים מהעבר הרחוק שלי. אני לא יודע עד כמה אתם יודעים, אבל אפשר להגיד שיש לי סוג של קשר משפחתי, אם אפשר להגיד כך, עם השופטת רוט לוי, עם סביונה, דרך אבא שלי. מי שלא יודע, אבא שלי גם היה סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, ולמעשה עסק בעצם בעבודה די דומה לזו שסביונה עסקה כאשר הייתה סגנית הנשיא. כן, אפילו וידאתי את זה לפני הפגישה, שגם הם ישבו בכמה הרכבים, הספיקו לשבת יחד, ואני חושב שגם היו, עד כמה שהבנתי מאבא שלי, חברים טובים. אז האירוע הזה יש לו חשיבות מבחינתי, מעבר לזה שיש כאן הזדמנות להוקיר מפעל של אישה מרכזית וחשובה במערכת המשפט. אתם יודעים, היום בבוקר היה כאן אירוע בפקולטה אחרת, שעסקה בנשים במדעים. וזה היה אירוע מאוד מעניין. קיבלנו איזושהי תרומה יפה כדי לחנוך איזושהי תוכנית שתנסה ברבות השנים לגרום לכך שיותר נשים ייכנסו לתחום, במיוחד של מדעים מדויקים, ואחד התחומים שבהם נשים הם מיעוט, במיוחד ככל שעולים בהיררכיה, כן, בתואר ראשון יש יחסית, במקומות מסוימים אפילו זה מתחיל להתקרב ל-50% בנות לעומת בנים, ולעומת זאת ככל שעולים מסטרנטיות, דוקטורנטיות, ואחר כך חברות סגל, המספר הולך וקטן. וחשבנו ודיברנו על כל מיני דרכים שבאמצעותם ניתן לשנות את זה. עכשיו, תחום השיפוט הוא שונה למרבה השמחה, לפחות היום, יש יותר ויותר נשים שחלקן יושבות כאן, שהגיעו למשרות המשפיעות והחשובות ביותר בתחום, אבל פעם זה לא היה כך, ואם אנחנו כבר בענייני משפחה, כן, דיברתי על אבא שלי, אז כדי שאמא שלי לא תכעס, אני אגיד גם משהו עליה. אז גם אמא שלי הייתה שופטת, בבית הדין הארצי לעבודה, זה היה המשרה האחרונה שלה, ואני זוכר שכשאבי התמנה לבית משפט השלום, לפני די הרבה שנים, הוא היה בן 30 וכמה, זוכר הייתי ילד או נער צעיר, ואני זוכר שאחרי שהוא התמנה לבית משפט השלום, קרא לו מי שהיה אז מנהל, או יותר נכון לאימא שלי, קרא מי שהיה אז מנהל מערכת בתי המשפט, ואמר לה בצורה מאוד פשוטה, היא הייתה עורכת דין, כן, שהייתה מופיעה בין היתר בבתי משפט, הוא פשוט הודיע לה שמאחר והוא התמנה אבא שלי לשופט בבית משפט שלום, אסור לה יותר להופיע בבתי משפט. ממש כך. שאסור יותר להופיע בבתי משפט, לא בבית משפט השלום בתל אביב, אלא בכלל, זהו זה. עכשיו, היא התפרנסה מזה שהיא הופיעה בבתי משפט, זה מה שהיא הייתה באותה תקופה. טוב, באותה עת זה נראה כנראה להוריי ולאחרים מאוד הגיוני. לימי אחרי זה כמה חודשים, היה צריך למצוא לאיזה סידור שתרוויח משהו, אז מינו אותה כרשמת בבית הדין לעבודה, אחרי זה התקדמה, וכאמור, בסופו של דבר, הייתה למעשה השופטת האישה הראשונה שמונתה לבית הדין הארצי לעבודה. אז זה אגב הנושא של נשים במערכת השיפוט, וסביונה היא אומנם כמעט דור אחרי אמא שלי, קצת פחות מדור, אבל כן, כן. קצת פחות, כמעט דור מאמא שלי,
והיא מאלה שהתבלטו בצורה בלתי רגילה מההתחלה. אני שמעתי על סביונה מהבית, עוד הרבה הרבה לפני שהיא הייתה כל כך מוכרת היום גם בציבור הרחב. וזה תמיד היה בהערצה רבה ובהערכה רבה, גם כשהיא הייתה בתחילת הקריירה שלה, עוד כשופטת נוער. לאחר מכן, כאמור, התמנתה לבית המשפט המחוזי והייתה סגנית נשיא. עכשיו, סביונה היא גם, יש לה דוקטור כבוד מאוניברסיטת תל אביב, ואל יהיה הדבר קל בעיניכם. לא כל אחד מקבל דוקטורט כבוד באוניברסיטת תל אביב, וסביונה קיבלה, לדעתי, לפני כמעט 10 שנים, על פועלה הרב והמגוון. וככל שהעמקתי לחקור לקראת הערב הזה, ידעתי, הרבה דברים ידעתי, אבל רציתי ככה קצת לחזק את הידע שלי, ולחקור על מה שסביונה עשתה במשך תקופת חייה עד היום, ברור לי שיש לה עוד הרבה לפניה גם, זה די מדהים, מדהים. לא רבים יכולים להתברך בכל כך הרבה עשייה בנושאים חשובים כאלה. אז קודם כל זה מתבטא בכל מה שקשור לזכויות, עוד ידברו על זה הרבה היום, ואני בטוח שאני לא מחדש לכם, בכל מה שקשור לזכויות ילדים, קשה להאמין, אבל רק לפני לא כל כך הרבה שנים, עדיין הקעת ילדים למטרות חינוך היה דבר מותר. כן, אני זוכר בפקודת הנזיקין, עוולת התקיפה, אחת ההגנות מפני עוולת התקיפה הייתה שזה הורה או מורה, שמכה את ילדיו כן, לצורכי חינוך. וזה כבר, ההגנה הזאת בוטלה, לא קיימת עוד בספר החוקים, אבל סביונה עסקה בנושאים הללו כשופטת, היא ותרמה את תרומתה למה שהפך בסופו של דבר לאיסור חד משמעי וברור, גם בתחום הנזיקי וגם בתחום הפלילי, הם פרקטיקות כאלה. נושאים שהיום נראים לנו על גבול, לא על גבול, נראים לנו טריוויאליים, פעם היו מאוד לא טריוויאליים, למשל הנושא של זכותן של זוג אמאות לסביות לאמץ, גם זה פעם היה נושא שהסעיר את כולם, ופה גם לסביונה, בבית המשפט המחוזי, הייתה תרומה מאוד חשובה בפיתוח הדין, שבסופו של דבר הגיע לשמחתנו לאן שהיא הגיעה. ויש לה עוד פסקי דין רבים אחרים, שקשורים גם, חלקן גם בהגנה על נשים, אבל ילדים, הנושא של ילדים ונוער, זה היה מרכז עשייתה, יש את ועדת רוטלוי הידועה, נדמה לי 1996, אם אני זוכר נכון, שעסקה ביישום האמנה הבינלאומית, שעסקה בזכויות ילדים, בחקיקה הישראלית, ועדה שהיו לה, עד כמה שלמדתי, איזה 6 ועדות משנה או משהו כזה, זה פשוט משהו מדהים, וכולנו מכירים ועדות שיושבות על המדוכה וממליצות המלצות, בסוף לא קורה כלום, לא כך היה במקרה הזה, והשפעתה של השופטת רוטלוי בנושא הזה, היא ניכרת בצורה מאוד חזקה במשפט הישראלי. בנוסף לעשייה של השיפוטית, של העשייה הציבורית מכאן ועד הודעה חדשה. אז אני מניח שידברו על זה היום הרבה בעיה, אז בואו אני אומר כמה מילים על החלק שלה באקדמיה, באוניברסיטה, בראש ובראשונה באוניברסיטת תל אביב. אז בבית ספר לעבודה סוציאלית שלנו הייתה תקופה די ארוכה שסביונה הייתה גורם מאוד חשוב ומרכזי, בכל מה שקשור גם ללימוד של זכויות ילדים, קורסים לחוקרי ילדים וקורסים לפקידי סעד, נושא שסביונה הובילה אותו כמורה מן החוץ, כן? היא לא הייתה באופן טבעי חברת סגל קבוע באוניברסיטה, והייתה לה תרומה מאוד חשובה לכך. היא אפילו, כן, זה שיושבת פה זוהר שביט, פרופסור זוהר שביט, זה לא במקרה. סביונה הייתה גם מעורבת בתוכנית לתואר שני, תרבות הילד ותרבות הילד והנוער, וגם שם היה לה תפקיד חשוב בפיתוח התוכנית הזו, שאותה הובילה כאמור הרבה שנים פרופסור זוהר שביט. ואני קצת גם יודע על הקריירה החצי פוליטית, אם אפשר לקרוא לזה כך, של סביונה בנושאים כל כך חשובים, של הקמת, נכון, הגוף של, אני אולי לא מדייק בשם, של נשים למען שלום, וכמו שאמרתי בהתחלה, עוד הרבה לפנייך, המרץ, העשייה, הכוונות הטובות והלב הטוב,
זה, אני חושב, הדבר שמתאר ומוליך את כל הדברים הרבים והטובים שעשית. זה דבר מאוד יפה שעורכים לכבודך, אבל למעשה זה לא לכבודך באופן אישי דווקא, אלא לכבוד העשייה שלך, לכבוד כולנו, אירוע כזה בפקולטי למשפטים. כס המשפט הוא, אני רואה פה, הוא מלא לגמרי, עדיין אנחנו בעידן הקורונה, זה לא דבר טריוויאלי, ולא כל אחד מצליח למלא אולם בתקופות האלה, ומי כמוך ראוי לזה. אז תודה למארגנות, דפנה, אני יודע שגם ליאורה בילסקי ואחרות שארגנו את ה... נדמה לי שגם רותי ו... קודם דפנה הזכירה את המכונים והמרכזים של מינרווה, של צגלה, בפקולטה למשפטים ובמקומות אחרים שעוסקים בעניין הזה, ואין ראויה מסביונה לכזה אירוע שנראה שהולך להיות מאוד מעניין. תודה רבה לך על כל מה שעשית. תודה רבה, פרופסור פורט. אני מתכבדת להזמין את פרופסור ליאורה בילסקי, המנהלת האקדמית של מרכז מינרווה לזכויות אדם, בפקולטה למשפטים באוניברסיטה שלנו. ליאורה, בבקשה. תודה, דפנה. שלום לכולם. אני מאוד נרגשת לראות אתכם. אני חושבת שזה האירוע הגדול הראשון שיש לנו במינרווה אחרי או תוך כדי הקורונה. ואני שמחה במיוחד שזאת, האירוע הוא לכבודך, סביונה. אני כתבתי את הדברים כי לא רציתי לשכוח, ואני אהיה קצרה. אני שמחה ונרגשת לברך את השופטת סביונה רוטלוי בשמי ובשם מרכז מינרווה לזכויות אדם באוניברסיטת תל אביב. בשם סביונה רוטלוי נתקלתי לראשונה בעבודה הראשונה שקיבלתי עוד כסטודנטית למשפטים, משרת סטודנטית במועצה לשלום הילד. שם נתקלתי לראשונה בתפיסתה פורצת הדרך של סביונה רוטלוי לגבי ילדים. התעקשותה לעבור מגישות הגנתיות פטרנליסטיות לקידום תפיסה של זכויות ילדים לאוטונומיה. מאוחר יותר, כאשר השופטת רוטלוי מונתה לעמוד בראש הוועדה לבחינת עקרונות האמנה הבינלאומית לזכויות הילד, יישומה והתאמתה לדין הישראלי, הצטרפתי לאחת מתתי הוועדות שהקימה, זו שעסקה בזכויות ילדים וילדות במערכת החינוך. כאן הייתה לי הזדמנות לעמוד מקרוב על גישתה פורצת הדרך של רוטלוי לזכויות ילדים, ובמיוחד על יכולתה לגבש צוות מקצועי לעלה שהפך למעין משפחה. חזונה של רוטלוי היה ליצור גשר אמיתי בין הפרטיקולרי לאוניברסלי בחשיבה על זכויות ילדים בישראל. העבודה בוועדות השונות שאבה מרוח המנהיגה של רוטלוי, וביקשה גם לשלב בין אקדמיה לפרקטיקה. ועוד שני פנים חשובים לתרומתה יוצאת הדופן של רוטלוי. תרומתה לעשייה ולמחשבה הפמיניסטית והדמוקרטית במדינת ישראל. דמות השופט המוכרת לנו היא כזו שמסתתרת מאחורי הגלימה, לפעמים גם מאחורי הפאה, משתדלת למחוק את האישי והפוליטי כדי לאפשר רק לקולו של החוק לדבר מגרונה. קולה של רוטלוי היה שונה. בקורס שלי בפמיניזם לימדתי לא אחת את פסיקותיה של רוטלוי, אשר ביקשו למצוא דרך לשלב בין פמיניזם לזכויות ילדים, גם כאשר אלו עמדו במתח זו עם זו, למשל בפסיקה לגבי נערה אנורקסית שהגיעה לגיל 18 ועתרה להשתחרר מהאכלה כפויה בשם זכותה לכבוד אדם. אחד מפסקי הדין המרגשים ביותר עבורי שכתבה רוטלוי היה במשפטו של יגאל עמיר. כזכור, סביב רצח רבין, כל ערוצי התקשורת שילבו קולם לרגע כדי לדבר בקול אחד, קול האומה המוקיעה את הרצח השפל. בדומה, גם בית המשפט חרג ממנהגו וכתב פסק דין בקול קולקטיבי אחד. ועם זאת, בגזר הדין, חזרו קולות ההרכב והתפצלו. כאן מצאתי שוב את קולה הצלול של השופטת רוטלוי. היא סרבה לצמצם את רצח רבין לשיח של מלחמת אחים. ובצעד חריג בחרה לתת את זכות הדיבור לפילוסוף ולסופר אלבר קאמי, וציטטה מתוך ספרו האדם המורד. היא כתבה, כאשר אדם מבקש להיות אלוהים, הוא נוטה לעצמו את הזכות לקצוב חיים ומוות לזולתו, כתעשיין של גביעות ותת אנשים, הרי הוא תת אדם ולא אלוהים,
הרי הוא משרתו השפל של המוות. סוף ציטוט. כך, בציטוט לא מן התנך או מן הספרות הישראלית, אלא בפנייה לספרות העולם, ביקשה רוטלוי להזכיר לציבור בישראל כי הרצח מסמל שבר עמוק יותר בדמוקרטיה הישראלית, וכי הסכנה של עליית האוטוריטריזם רובצת לפתח. סביונה היוותה ומהווה מצפן חשוב בשיח זכויות האדם והאזרח בישראל, בהתעקשותה להרחיב את תחומם ממבוגרים לילדים, בחשיבות החיבור שיוצרת בין אמנות בינלאומיות וחוק מקומי, ובתובנות הפמיניסטיות הליברליות אשר ארוגות היטב בתוך כתיבתה ועשייתה. בשמי ובשם מרכז מינרווה אני רוצה לומר לך היום תודה גדולה. תודה רבה ליאור. אני מתכבדת להזמין את נשיאת בית המשפט העליון בדימוס דורית בייניש לחתום את פרק הברכות. בבקשה. שלום לכולם, כי זה ממש מרגש לראות כל כך הרבה חברים וחברות, חברות לדרך שאנחנו פוגשים כאן היום. אבל אנחנו התכנסנו היום לכבוד השופטת סביונה רוטלוי, בהגיעה לגבורות. אני חושבת שהביטוי הזה שהמציאו קדמוננו הוא מאוד יפה. לא תמיד אני מסכימה עם פרקי אבות, זה ממש. כדי לדון בנושאים החשובים שסביונה הקדישה להם שנים ארוכות, ועדיין מקדישה להם גם היום מזמנה וכישוריה. מזל טוב סביונה. אני מצרף לכל האיחולים הטובים של הדוברים. באנו להודות לך על עשייה רבה בתחומים שהקדשת להם את מיטב שנות העבודה והפעילות, הן ביותר חלקס המשפט והן בעשייה הציבורית שלך. עשייה מתמשכת עד עצם היום הזה. והמלאכה הרבה לא תמה. בזמן הקצר שהוקצה לברכות, אני מבקשת להדגיש את הייחודיות של סביונה, את זכות הראשונים שלה ואת התרומה החלוצית בגיבוש תפיסות העומק ביחס למעמדם של נשים בחברה הישראלית, בצורך לקדם שוויון לנשים, בהכרה בכך שנשים אינם קבוצת מיעוט מוחלשת, אלא מחצית מהאוכלוסייה שעדיין לצערנו זקוקה להגנה לא פעם, ראויה לשוויון, למעמד, לייצוג, ולמתן ביטוי לעצמתה. אמנם היום הנושא הזה כבר מצוי בשיח הציבורי, אבל גם היום טרם הוצבו הדפוסים הראויים, וטרם הוקצו המשאבים הדרושים לקידום בהשוואת מעמדן של נשים. סביונה ראתה זאת בתיקים שבאו בפניה הרבה לפני עידן המיטו. אף שלכאורה המודעות בקרב הציבור גברה, ומתקיים שיח גלוי בנושא, הטיפול באלימות נגד נשים עדיין כושל. נדמה לי שזה השבוע שנכון נוקדש לנושא. והנתונים חושפים פגיעה פיזית, נפשית, מינית וכלכלית בנשים, ואלה מלמדים עד כמה קצרה ידן של הרשויות עם כל המאמצים שנעשים, ועד כמה מה שנעשה עד כה אינו אלא מעט מן הנדרש. החקיקה, התקציבים ודלות כוחן של הרשויות משווים לשינוי תפיסה מוסדית. בעבודתה השיפוטית ראתה סביונה מעבר למעטפת החיצונית של עובדות המקרה שבאה בפניה, את מידת הכיפוח, האלימות, האפליה ומיעוט הגנה על נשים וילדים שנותרו קבוצה מוחלשת במשפחתן לא פעם ובוודאי בחברה. לסביונה הייתה תמיד ראייה רחבה של התפקיד השיפוטי, הראייה של המקרה הקונקרטי שבפניה כחלק מתופעה מחייבת ריפוי וטיפול, הן בהיבט האישי והן במציאות החברתית. כמובן, בעיניי, כמו שכבר הוזכר כאן, חשובה מכל תרומתה של סביונה להבטחת מעמדם של ילדים, להגנה על שלומם וזכויותיהם. השקפתה בנושא הזה מבטאת תובנות עומק וידע רב, פרי לימוד ופרי ניסיון. היום ברור שגם בשנים שהחברה הישראלית האמינה שהיא פועלת לטובתם של ילדים, על פי המיתוס למען ילדינו, שהשתרש עוד לפני קום המדינה ולאחר מכן, ברוב המקרים לא שיקף הדבר הבנה וידע. הילדים זכו להתייחסות במשקפי הבוגרים ללא התחשבות מספקת במעמדם, ברצונותיהם ובכבודם כבני אדם. בעבר לא הייתה מספיק הבנה לכך שהפטרנליזם ההורי, הצורך להכתיב לילד תוך התעלמות מאישיותו, אינו בהכרח לטובת הילד.
זאת הייתה תפיסה ששררה בעולם כולו, ולאו דווקא בישראל. זו הייתה הגישה המסורתית. אני מוכן להגיד, כיוון שכל אחד, הנשיא כבר דיבר על הוריו, אני גדלתי במקום שאמרו, נקשיב להם, מחנכת שאמרה, נקשיב להם. אבל לא כולם הקשיבו, הרוב לא הקשיבו. לא הייתה מודעות למחיר הכבד שמשלמים ילדים שפירוק המשפחה שלהם נעשה באופן לא ראוי ועל גבם. גם לא הייתה הכרה במציאות שבה הבית הוא לא בהכרח ותמיד מבטיח את שלומו, ביטחונו ושלמות גופו ונפשו של הילד. סביונה הייתה בין הראשונים מערכת המשפט, שחשפה את התמונה ביחס למעמדם של ילדים במערכת המשפחתית וחברתית. הבעיות הקשורות בכך אינן אופייניות רק לישראל, אבל המציאות המשפטית עקב דיני המשפחה שלנו מורכבת יותר. לא נגזים אם נאמר שהוועדה הציבורית שבראשה עמדה סביונה והוזכרה כבר בין השנים 1997 ועד להגשת הדוח של הוועדה וועדות המשנה ב-2003 ו-2004, עשתה את העבודה המקיפה והמעמיקה ביותר שנערכה בארץ להבטחת זכויות ילדים ולהתאמת העקרונות והחקיקה שלנו לאמנה הבינלאומית לזכויות הילד. הדוחות הללו קידמו באופן ניכר את השמעת קולם של הילדים ואת קידום זכויותיהם, והובילו לשינוי תפיסה חקיקתית וחברתית. מוכרחה לומר, פסיקתה של סביונה זכתה להד ולפיתוח בפסיקתו של בית המשפט העליון שלנו. במובן הזה היינו שותפים ושותפות לדרך. הנורמות המשפטיות שנקבעו, המעבר מעקרון טובת הילד לזכויות הילד, לכבודו כאדם, לייצוג בערכאות ובהליכים המשפטיים הקשורים בו, בקביעת האיסור על ענישה פיזית ועוד. ההיבט הנורמטיבי עוגן בפסיקה המחייבת של בית המשפט העליון, וגם בשטח נעשו צעדים רבים לשיפור המצב. אך לצערי, בעיניי המסר טרם עבר הטמעה מספקת בכל הגופים והערכאות המטפלים בנושאים אלה. גורמי הרווחה אינם זוכים למעמד העולם את תפקידם, לא למשאבים ולא לאמצעים החיוניים למילוי יהודם, ואף לא להגנה מספקת. גם גופים נוספים, לרבות עמותות, מתנדבים ומתנדבות, הפועלות רבות בתחום, אינן זוכות להכרה ולתמיכה הראויה. המחוקק טרם השלים כנדרש את החקיקה שנועדה להבטיח הגנה על נשים וילדים ועיגון זכויותיהם. לא נעשה מספיק להבטחת אכיפה, לטיפול בנפגעי עבירה ולהתמודדות נכונה עם הצדדים הפתולוגיים, שיקומיים ורווחתיים הכרוכים בתופעות של פגיעה בילדים ונשים. המאפיין, ואני אומרת לסיים, לא להפליא בהם, המאפיין והמייחד את סביונה היא היכולת לגשר בין הידע המשפטי-חברתי והטיפולי הדרוש, הגישור בין תיאוריה למעשה. סביונה מעורה בנעשה בשטח. לגורמים רבים יש נגישות אליה, גם מקרב נפגעי עבירה וגם מצד הגורמים המטפלים. לפני סיום, לא למותר להזכיר, וזה כבר הוזכר הערב, את מעורבותה של סביונה בפעילות למען נשים פלסטיניות וילדים פלסטינים, שבמציאות שלנו, למרבה הצער, נמצאים בתחתית סולם העדיפויות, והזעקה לשוויון ולשלום נדרשת שבעתיים. לסיום, אני מבקשת להדגיש כי פעילותה ומעורבותה של סביונה אינה עבודה של אדם אחד. בקרב הנוכחות והנוכחים כאן, נמצאים המסורים שבקרבנו, הפועלים ללא לאות לקידומן של אותן מטרות. אין לי אלא לאחל הצלחה בהמשך המאבק ובעמידה העקשנית והבלתי מתבשרת להשגת המטרות שאין הערובה לקיומה של חברה ראויה וצודקת. לסביונה, הרבה שנים טובות, בבריאות טובה, בעשייה ברוכה, ומה שחשוב לנו, הרבה נחת מהמשפחה והנכדים. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את חברות וחברי הפאנל הראשון תחת הכותרת מהיעדר קול לזכות לייצוג.
שלום לכולם, גם דרך המסכות סביונה רואים את החיוכים ואת האור בעיניים של האנשים שהגיעו כאן לכבודך, לברך אותך, ברכות, מזל טוב. גם אני מאוד שמחה להיות כאן. כל אחד מספר על הקטע הקטן שלו בעולם של עיצוב וזכויות ילדים. גם אני הייתי הרבה מאוד שנים עם דוקטור תמי מורג במועצה הלאומית לשלום הילד, חברת ועד, וזוכרת את התקופה שבאמת דיברנו על קול ועל ייצוג, אז באמת על זה אנחנו גם נדבר הערב, וכמובן עם הפנים אלייך. יש לנו ארבעה דוברות ודובר, אני אציג אותם לפי הסדר שהם ידברו, נציג את כולם עכשיו ואז כל אחד ידבר. ראשונה, נשמע את עורכת דין דידי רבינוביץ', ממונה ארצית על ייצוג קטינים בסיוע המשפטי במשרד המשפטים. עורכת דין רבינוביץ' עבדה במשך שנים כיועצת משפטית במשרד הרווחה והשירותים החברתיים, הוא עסקה כמומחית באום בז'נבה בנושא, ועסקה גם במחקר, הוראה וכתיבה בתחום זכויות הילד והליכי הגנה על קטינים. אחריה תדבר עורכת הדין נסרין עלי מקבה, שהיא היום בעלת משרד לעריכת דין בתחום דיני משפחה, הדין השארי, והיא מייצגת קטינים כאפוטרופוס לדין מטעם הסיוע המשפטי. נסרין עלי מקבה היא בוגרת הפקולטה שלנו, תואר ראשון ותואר שני. הרבה דברים עשתה, אני אדגיש רק חלק, בין השנים 2002-2008, ריכזה את ועד הפעולה לשוויון בענייני אישות, באמת היה ארגון יוצא דופן, קואליציה שעוסקת בקידום זכויות נשים פלסטיניות בישראל, היא ניהלה את פרויקט נגישות למערכת הצדק, וחברת הנהלה במספר ארגונים, כולל איתך מעקי ועוד. לאחריה, תדבר פרופסור ועורכת הדין דנה פוגאץ', כיום חברת סגל בכירה בקריירה האקדמית אונו. עורכת הדין פרופסור פוגאץ' היא מומחית בזכויות נפגעי עבירה, היא הייתה חברה באחת בתת הוועדה לילד בהליך הפלילי בראשות השופטת בדימוס סביונה רוטלוי, והיא ממקימות מרכז נוגה לנפגעי ונפגעות עבירה. ולחתום את הפאנל עורך דין דן יקיר, פעיל באגודה לזכויות האזרח מאז 1982, ומאז 1995 הוא היועץ המשפטי האגדי המיתולוגי של האגודה לזכויות האזרח, וייצג אותה באמת בדיונים בולטים בבית המשפט העליון. דן זכה גם לכמה פרסים על פועלו המיוחד מטעם קרנות שונות, לא נמנה את כולם, אבל תודה דן שהצטרפת אלינו. אז בבקשה, לידיה, את הראשונה. ואני תודה אגיד רבה. לכם כשיהיה שתי דקות לקראת סיום. Okay, תודה. מאוד מתרגשת סביונה. נפלה בחלקי הזכות לשאת דברים לכבודה של סביונה רוטלוי בשמם של 11,500 ילדים ונוער ו-170 עורכי דין שמייצגים אותם בכל רגע נתון מטעם מערך ייצוג קטינים בסיוע המשפטי במשרד המשפטים. אני אנסה להראות כיצד ברגעים אלה ממש קטינים שגורלה מוכרע בהליכים משפטיים, זוכים בזכותה של סביונה להשפיע על ההחלטות שמתקבלות בעניינם ולקבל את הכבוד שמגיע להם כבני אדם שווי זכויות. על הדרך, אני אנסה להמחיש גם את ההשפעה הטקטונית של סביונה על הפרקטיקה והתפיסות של אנשי המקצוע בתחום ההגנה על קטינים ועליי באופן אישי. בעשור הראשון לקריירה שלי עבדתי כיועצת משפטית במשרד הרווחה, וזכיתי להופיע בפני השופטת רוטלוי בבית המשפט המחוזי בתל אביב בשבתה כערכאת ערעור על בתי משפט לנוער, למשפחה ובתי דין דתיים בהליכי הגנה על קטינים. אני אגיד את זה בצורה הכי פחות בוטה שהמעמד מאפשר, מעולם לא פחדתי ממשהו כמו שפחדתי להופיע את הסביונה. ולא בגלל שהאווירה בדיונים הייתה חלילה מפחידה, תמיד הדיונים התקיימו בצורה מכובדת ובשפה ראויה, והמזג השיפוטי היה תמיד שקול וממלכתי, אלא שהסטנדרט המקצועי שהציבה לעצמה ולכל אנשי המקצוע שהופיעו בפניה לא דמה לשום דבר שחוויתי והכרתי, לא לפניה ולא אחריה באף ערכה. להופיע בפניה היה דומה לעמוד בפני מכונת רנטגן, עיניה החודרות הכירו כל מסמך, כל בדל ראייה,
כל שיקול שהוחמץ וכל הזדמנות שלא נשקלה. אי אפשר היה להסיט את הדיון למחוזות שנוחים למתדיין, להפליג בטיעונים מרטיטי לב שמתעלמים מהעיקר. ומה העיקר? הצפון שאליו כיוון תמיד המצפן המוסרי של, שהציבה בפנינו, סביונה, היה תמיד תמיד ובכל הקשר, כבודו של האדם באשר הוא אדם. בכל נקודה ביקשה מכל אחד מהעומדים בפניה להשיב. האם תוכל להביט לילד הזה בעיניים ולומר לו שעשית את המקסימום עבור? אנסה להמחיש את דבריי בסיפור על מקרה אחד, על ילד אחד, שגם סביונה וגם אני חצינו את מסלול חייו. מדובר בתיק האימוץ הראשון שבו הצגתי כבא כוח היועמ"ש בהליך להכרזת קטין כבר אימוץ כנגד עמדת הוריו. ילד שהיה בן 6.5 במועד הדיון בערעור, נולד להורים מכורים לסמים קשים והיה כבר שבעת טלטלות, אכזבות ופגיעות כאיש. ערעורם של ההורים על החלטת בית המשפט לענייני משפחה להכריז עליו כבר אימוץ נדחה על ידי הרכב שסביונה עמדה בראשו, אני ניצחתי בערעור. הטענות שלי התקבנו במלואן, ואף שמעולם לא פגשתי את הילד או את האנשים המשמעותיים בחייו, וגם האפשרות הזאת מעולם לא חלפה במוחי, הרגשתי שאני נלחמת עבורו כלביאה. והמקרה הזה נחקק במוחי משני טעמים. הראשון, שזו הפעם הראשונה והאחרונה שראיתי כיועצת משפטית תמונה של הילד שהצגתי אותו, שהצגתי בעניינו. והטעם השני הוא בשל הדברים שנכתבו על ידי סביונה בשולי פסק הדין ולא נתנו לי מנוח, ואני מצטטת. בשולי פסק הדין ברצוני להעיר שתי הערות. א', במקרה זה, לאורך תקופה ארוכה, דרשו הגורמים המטפלים מהמערערת כי תסיים את הקשר שלה עם המערער כתנאי להמשך שהיית הקטין עמה, וזאת נוכח ההשפעה הרסנית שהייתה למערער לדבריהם על המערערת. אני סבורה כי זו התערבות בחיי הפרט שיש בה משום פטרנליזם מובהק. התערבות זו מתעלמת מהיותו של המערער הורה של הקטין, כשם שהמערערת היא הורתו. היה מקום שגורמי הטיפול יסבירו למערערת את משמעות הקשר שבינה לבין המערער והשפעתו על גורל הקטין, אולם בשום פנים אין להתנות את אי קיום הקשר בין שני אנשים בוגרים, הורים לקטין, לדרך טיפולית הקשורה בו. ב', בעידן של זכויות הילד ושל מעמדו העצמאי של הקטין, מן הראוי שבהחלטות מסוג זה תשקל טובתו של הקטין וינתן לה משקל מכריע, תוך שטובתו תובה לא על ידי בעלי עניין, אלא על ידי אדם אובייקטיבי שהתמנו לצורך זה. הייתי אז בת 28, 4 שנים בתפקיד, והמילים שהיא כתבה היו סינית באוזניי. הרי אני הצגתי את הילד, אני והעובדים הסוציאליים המסורים לחוק נוער ואימוץ, וגם ניצחתי. אז מה היה מועיל מייצג עצמאי כאן? ומה בין כבוד, הכבוד להורה לבין הילד וטובתו? אבל הדברים חלחלו והתחברו לדברים נוספים שהגתה וכתבה, גם בוועדת רוטלוי, גם בשיחות מקצועיות עימה ופסקי דין נוספים, והתחברו אצלי להבנה שיש משמעות שונה לייצוג עצמאי ומסור, לעורך דין שמכיר באופן אישי את הילד, מבין את עולמו וסביבתו, מקיים איתו שיח מתמשך בהתאם לקשריו, ומייצג אותו באופן בלעדי כלקוח. ואני רק מקרה בוחן אחד. כובד המשקל של פעילותה במישורים שונים הובילו אצל אנשי מקצוע רבים נוספים בתחום, שופטים, עובדים סוציאליים, פסיכולוגים, משפטנים, אנשי ציבור, לשינוי תודעה עמוק ביחס למעמדם של ילדים בהליכים משפטיים. כשופטת סביונה לימדה אותנו שכיבוד זכויותיו של הורה אינו גורע מזכותו של הילד ולהפך. מתן משקל לעמדתו של איש מקצוע ולמעמדה ואחריותה של המדינה אינם גורעים מזכויותיהם של המתדיינים. וחשוב מכל, מנקודת מבטי, היא סרטטה עבורנו את החוט הדק שעובר חוצץ ומחבר גם יחד בין הילד כאדם לבין הוריו, משפחתו והקהילה שסביבו. בפסיקתה כערכאת ערעור הייתה שופטת רוטלוי מהראשונים שקידמו הלכה למעשה את זכותו של הילד להשפיע על ההחלטות שמתקבלות בעניינו באמצעות השתתפות ישירה וגם באמצעות מייצג עצמאי. כך למשל בפרשת תינוק המריבה שידועה, שם עמדת המיעוט שלה הומצה על ידי בית המשפט העליון, גם בעניין הייצוג העצמאי של הקטין על ידי אפוטרופוס לדין, וגם בעניין טובתו שיומץ על ידי המשפחה אליה נמסר. אבל גם במקרים אחרים, מפורסמים פחות, הדגישה שיש מקום לשמוע את הקטין ולתת משקל לעמדתו ולרצונו, גם אם בסופו של הליך יכריע בית המשפט אחרת. במסגרת הוועדה, ועדת רוטלוי שהוזכרה כאן ותוזכר עוד הרבה, פעלה ועדת משנה בראשותה של דוקטור תמר מורג, שעסקה בסוגיית הייצוג הנפרד לילדים בהליכים אזרחיים. הדוח שפרסמה תת הוועדה הזאת ביסס לראשונה גם את התשתית הנורמטיבית אבל גם את ההיבטים הפרקטיים לגבי זכות למימוש זכותו של ילד לייצוג עצמאי ונפרד
מעורב בהליכים אזרחיים על בסיס הוראות האמנה בדבר זכויות הילד, בשילוב עם הוראות הדין הישראלי ופסיקת בית המשפט העליון, משפט משווה ומחקר אמפירי. הדוח הציע מודל ייצוג עצמאי לקטינים בהליכים אזרחיים, שמותאם למאפיינים החברתיים והמשפטיים של מדינת ישראל. המודל מעמיד את הלקוח הקטין במוקד תפיסת הייצוג, ומטיל על המייצג את חובת הנאמנות ללקוח, העצמאות, ומתן משקל הולך וגובר לעמדותיו של הילד בייצוג עצמו. זה המודל שעומד בבסיס התפיסה הארגונית והמקצועית של מערך ייצוג קטינים, שאני זוכה להיות חלק ממנו, ונושא, לא יכול להיות, ונושא את השם עוד משלי ולא בכתי. אוקיי. אז אגוד... כן, טוב. אז הדוח והעבודה, עבודה נרחבת שלה, הביא לשינוי דרמטי בתמונה שהצגתי לפניכם שהייתה נכונה לשנת 2005, והנה לכם סנאפשוט של תמונת המצב היום, 16 שנים אחרי. אני קצת דוגמאות שאספתי בשבוע האחרון לקראת הכנס. אתמול בבוקר, בשבת, הגיע לפתחו של בית משפט לענייני משפחה, בקשה של בית חולים לאשר ניתוח חירום נוירולוגי בפעוט בין 3.5 שנים, בניגוד לעמדת הוריו. ההורים מתנגדים לניתוח מחשש לשימוש במנות דם במהלכו, על רקע אמונתם משתייכים לידי אוהבה. אפוטרופסית לדין מונתה אתמול בבוקר, הגיעה לבית החולים, בקשה את ההורים, תבחה הסכמות שיהיו מקובלות על ההורים, על הצוות הרפואי ושירותי הרווחה, ושיעלו בקנה אחד עם אינטרסים של הקטין, ויאפשרו לתת לו את הטיפול המתאים ביותר, מבלי שההורים יאלצו להפר את אמונתם, ויתייתר ההליך המשפטי. ערעור שהוגש בשבוע שעבר לבית המשפט המחוזי בשם קטינה בת 15 על ידי בא כוחה, הוביל לביטול החלטת בית המשפט לנוער להמשיך אשפוזה הכפוי במחלקה פסיכיאטרית, אשפוז שנמשך למעלה מחצי שנה ללא הטבה משמעותית במצבה. בפסק הדין, אמירות חשובות ועקרוניות על זכותם של קטינים להליך הוגן ולטיפול שעולה בקנה אחד עם טבתה. ערר הוגש לוועדת ערר על חוק האומנה על ידי אפוטרופסית לדין, בשם ילדה בת 4 שגדלה מיום היוולדה בבית סבתה, מגדלת אותה לתפארת, אבל לא קיבלה אישור לשמש כמשפחה אומנת מסיבות, מטעמים שהיא לא עמדה בדרישות הבסיסיות בחוק האומנה, ואנחנו סבורים שזה נימוק פרוצדורלי. זו לא רשימת מקולת, זו תמונת מציאות שלא יכלה להתקיים, שמרביתנו לא יכולנו לדמיין, שהגתה ובנתה לפרטי פרטים עבור כולנו סביונה. מציאות חדשה קרמה אור וגידים. מציאות שבה קולם של ילדים נשמע בהליכים משפטיים, משפיע על תהליכי קבלת החלטות גורליות, בזכות ייצוג מכבד, מותאם, ששם את הילדים במרכז, מאמין להם, ומנסה לקדם את זכויותיהם באופן מובחן. אני אומר עוד משפט אחד, שניים. אני אומר שסביונה ועבודת הוועדה הקדימו את זמנם גם ביחס למשפט הבינלאומי, למרות שנהוג לחשוב שהוועדה בעצם ישמה את האמנה בדבר זכויות הילד. לקראת סוף העבודה שלי באום התפרסמה הערה פרשנית למספר 14 של הוועדה לזכויות הילד, שמפרשת את טובת הילד, את עיקרון טובת הילד. ונאמר שם משהו שהיה חדשני במשפט הבינלאומי, וזה שלא ניתן להכריע ביחס לטובת הילד, מבלי לאפשר זכות ההשתתפות המהותית של הילד. שלחתי את ההערה לדוקטור תמר מרג וסביונה, ואמרתי שכנראה שקוראים עברית באום. אך שילוב בין המצפן המוסרי, העשייה הפרקטית והכבוד המקצועית והעירה שכולנו רוכשים לסביונה, הוא בין היתר סוד ההצלחה של הוועדה שהיא עמדה בראשה. בזכותם יש היום בישראל דור חדש של אנשי טיפול, אנשי ציבור ומשפטנים, אשר יראו ילדים ואת העולם סביבם דרך המשקפיים שלה והתורה המשפטית שהיא פיתחה, ואני באמת מסיימת. מאז כניסתי לתפקיד התייעצתי איתה הרבה, וגם היום במקרים מורכבים אני פונה אליה ומבקשת ממנה לכוון אותנו לאור ממחיותה פורצת הדרך. והיא מזכירה לי תמיד את מיקומו של החוט המפריד מקשר בין הילד לבין המבוגרים סביבו, ואת תפקידנו הצנוע, לייצג אך לא להחליף, להשמיע ולא להשתיק, ולכבד את הילד, ההורה ואנשי המקצוע המשמעותיים בחייו. על כל אלה ועוד, נבקש לנצל את המעמד ולהעניק לה תעודת הוקרה שביקשו ממני להעניק לך עורכי הדין שמייצגים ילדים ונוער. בשם מערך ייצוג קטינים. תודה רבה. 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 עורך הדין לידיה, זה היה הפתעה גם בשביל היושבת ראש, אבל נחמד מאוד, ברכות.
תודה לידיה. עורך הדין נסרין עלי מקאבה, בבקשה. לא, יש לה מצגת. הייתי מעולה גם בלשבת. זאת לא פעם ראשונה שלי בכס המשפט, בתור גם בוגרת הפקולטה המשפטים, גם בתואר ראשון ושני וגם כחוקרת, אבל זו פעם הראשונה שלי כאפוטרופסית לדין, שומעת לדבר על העשייה שלה, ואירוע לכבוד הכבוד השפטת סביונה רוטליבי, אז זה מעמד מרגש. אריאל פורט התחיל איתה היום, וכשדיבר על הקשר שלו עם סביונה האישי, אז אני קצת צפיתי פעם אחת באיזה רעיון עם השפטת סביונה, שבדיברה על כך שאימא שלה נמנע ממנה השכלה, ובגיל 10 נאלצה להפסיק לימודים, ושזה בעצם הדחף היה להשכלה עבור הבנות שלה. אז זה מאוד הדהד אצלי, כי גם אמא שלי הפסיקה לימודים בגיל 10, כי היא גדלה במשפחה מסורתית שזה לא היה מקובל ללמוד מעבר לכך שאפשר לקרוא ולכתוב ולקרוא את הקוראן, אז לא היה צריך מעבר לזה השכלה. וזה באמת גם מה שדחף גם את אמא שלי, לכך שכולנו נלמד ונרכוש השכלה. אז הרגשתי חיבור גם בעניין הזה. אז אני מאוד שמחה להשתתף באירוע לכבוד כבוד השופטת, שבעצם נחשבת לאחת מהאנשים ששמורים להם זכויות יסוד בקידום זכויות ילדים, בהשמעת כל ילדים, בזכות להשתתפות ובהנחלת כל העקרונות שהאמנה זכויות הילד בסיסה, ובאמצעות כמובן ועדת דוח רוטליבי, גם אומצו לאחר מכן בתוך הפסיקה הישראלית. וכאן אני רוצה קצת לדבר על התפקיד שלנו כאפוטרופסים לדין, שמעורכי דין שמוכשרים על ידי מערך ייצוג קטינים במשרד המשפטים באגף הסיוע המשפטי, שכולל הדרכה גם אינטרדיסציפלינרית, לא רק משפטית, גם בתחומי ידע של עבודה סוציאלית, של פסיכולוגיה, מערך שמלווה על ידי גם מטפלים שעוזרים לנו לעשות את הייצוג כמה שיותר נכון ומותאם עבור הקטינים אותם אנחנו מייצגים. אוקיי, אז אני רוצה לדבר על איך אנחנו מייצגים, מה המקרונות שמנחים אותנו תוך כדי ייצוג קטינים, כי מדובר בלקוח שלו, לקוח שאנחנו מכירים כעורכי דין עם אנשים בגרים. העיקרון היסוד והבסיסי זה הנאמנות ללקוח שלנו שהוא הילד. מתוקף התפקיד שלנו, כשאנחנו מקבלים מינוי לייצג קטינים, אנחנו נפגשים עם ההורים שלהם, אנחנו נפגשים עם אנשי טיפול, אנחנו נפגשים עם אנשי פקידות הסעד ועם עובדים סוציאליים של המשפחה. אנחנו כן מגבשים תמונה כללית, אבל אנחנו לא שוכחים באף מצב שהלקוח שלנו הוא הילד. עם כל האמפתיה שיכולה להתלונן להורים או לזכות של ההורים, אבל בסופו של דבר, בסופו של יום, אנחנו נאמנים ללקוח שהוא הילד. אחד העקרונות שאני מאוד מנסה ומדגישה בייצוג שלי, שגם באה לי בידי ביטוי, גם בעמדות שאני מגישה לבית המשפט, זה להיות נאמנים למקור, להשתמש במילים של הילד, מה הוא אומר, לרבות ממש להיכנס לניואנסים של מה הוא רוצה במילים שלו, להביא את הקול שלו באופן ישיר בתוך בית המשפט. כמובן שאנחנו תמיד מציעים גם לילדים שמעוניינים לגשת לבית המשפט באופן ישיר, להגיע לגיד ברם ולקבל תאומן בתוך המשפט, גם אפשרות זאת מוצעת תמיד. שקיפות. הילד אף פעם לא מגיע אליו האפוטרופוס לדין ומספר לו סיפורים דמיוניים. לא, הוא יודע שאנחנו עורכי דין, הוא יודע שאנחנו מנהלים הליך משפטי. אנחנו מתווכים כמובן את ההליך הזה במילים המותאמות על פי גילו, על פי רמת הבנתו, על פי ההקשר המתאים, אבל אנחנו תמיד פועלים בשקיפות שהוא ידע מה המטרה של המפגש איתו. שיתוף מותאם גיל והבנה. הלקוח בעצם, הילד, הוא שותף לבניית האסטרטגיה. אנחנו לא באים מעל לילד, אנחנו לא באים ומכתיבים אסטרטגיה בשינוי לתיק. אנחנו בונים ביחד אסטרטגיית פעולה. אנחנו שומעים ממנו לגבי הרצונות שלו, הדעות שלו, הקשרים שלו, מה הוא רוצה שיקודם. מציגים בפניו את האלטרנטיבות, ותוך כדי כך מייצגים אותו על פי
אותו מודל שהודווה יחד איתו. זמינות, מאוד חשוב. הזמינות יכולת לפעמים גם אפילו בשעות מאוד מאוחרות, יכולת בהודעת וואטסאפ. הקטינים מתכתבים איתנו לפעמים בתדירות של שעה להיות באופן שלם יחד עם הטלפון ומתכתבים ושולחים גם הודעות. זמינות זה שם העניין בשביל לרכוש את האימון, כי אני לא יכולה לייצג ילד שלא מאמין שאני אהיה עבורו, שאני אהיה בשבילו, שאני אהיה נוכחת בחיים שלו. ולכן זמינות היא מאוד חשובה ליצירת אימון. קביעות והמשכיות הייצוג. הרבה פעמים ילדים, בין אם זה מדובר בתיק של משפחה או בתיק של נוער, חווים דמויות שבאות ומתחלפות, הם חווים עובדים סוציאליים שמתחלפים, הם חווים גם מערכות ופנימיות שיכולות להיות פתאום הסבה והעברה מפנימה אחת לאחרת. הם יכולים לעבור ממשפחות אומנה אחת לשנייה, הם יכולים לעבור בתיק הרווחה, עובדות סוציאליות שמתחלפות גם, או שהמשפחה עצמה עוברת כתובות ואז הטיפול עובר ממחלקה למחלקה, ואנחנו רואים איך הדברים מתמסמסים בדרך. ובעצם בכל השלבים האלה, האפוטרופסות לדין היא זאת שממשיכה ללוות את הקטין הזה במהלך כל המאורעים האלה, הרציפות הזאת. היכולת להיות שם הדמות שלא מתחלפת הוא עיקרון מאוד חשוב על מנת להגן על הזכויות של הילד ולמעט לקדם את ענייניו ברמה שזקוקים לה. העיקרון של ייצוג ההוליסטי, כשאנחנו נפגשים עם ילד, אנחנו אף פעם לא תוחמים את הייצוג שלנו רק להיבטים של כתב המינוי. אנחנו לא מזגנים רק בתיק הנזקקות. אנחנו ביחד איתו שומעים ממנו מה הוא רוצה, מה השאיפות שלו, מה יכול לעזור לו להרגיש יותר טוב. הרבה פעמים גם בתוך הליך נזקקות אנחנו דרשים להליכים שאנחנו מגישים בשם הקטין, בין אם זה הוצאת דרכון, תעודת זהות וללא נוכחות ההורים, כשאנחנו מדברים על קטינים שהם לא בקשר עם ההורים שלהם, מיצוי זכויות מול הביטוח לאומי, קצבת ילד נטוש, גמלת ניחות כשיש צורך. כל ההליכים האלה בעצם אנחנו רואים אותם כחלק מייצוג הוליסטי שלא מתמקד רק במינוי של נזקקות. אנחנו רואים אותו ואת החיים שלו כמכלול, ומבקשים את המענים המשפטיים על מנת לקדם את עניינו. עכשיו, הרבה פעמים טוענים כלפי אפוטרופוסים לדין שאנחנו לא כל כך ברור לנו מה התפקיד שלכם. אתם הרבה פעמים מעמלים חללים במקומות ששאר הרשויות לא עושות. אז נכון, יש כיום עדיין חוסר ודאות לגבי הגדרה של תפקיד של אפוטרופוס לדין, עדיין יש צורך כמובן להסדיר את העניין לדעתי ולטעמי בחקיקה ראשית, אבל מה שלנו ברור, שהתפקיד שלנו הוא לשים את הרצונות ואת העקרונות המנחים לגבי ייצוג קטינים במרכז קבלת ההחלטות. ההחלטות אמורות להיות מוכרעות על פי הילד במרכז של הסכסוך, גם כשמדובר במאבק בין ההורים. הילד הוא המוקד ולזה אנחנו חותרים תמיד. יותר מזה, התפקיד שלנו לא נבחר רק ברמה הסופית, האם בית משפט אימץ את העמדה של הקטין או לא, האם בית משפט בהכרעה שלו נתן משקל מספק לעמדת הקטין. עצם העובדה שאנחנו מנחיכים את הקטין, את הקטינה, בתוך הדיון, עצם העובדה שאנחנו מקדמים את ההשתתפות שלו, ההשתתפות הפעילה, הפרטיסיפיישן שבעצם מעוגנת באמנה לזכויות הילד, זה כשלעצמו הוא לדעתי גורם מאוד מעצים לקטין. קטינים רוצים לדעת שלקחו בחשבון את העמדות שלהם, ששמעו אותם, שהם היו חלק מההליך הוגן כלפיהם, ולא שעשו החלטות מעל הראש שלהם. לא יכול להיות. זה באמת לא יכול להיות. כי יש לי 5 דוגמאות. טוב, אז אני אדלג. טוב, אז אני רוצה רק להעביר לגבי מגמה מאוד מאוד מבורכת בעיניי שאנחנו חווים, שבעצם אפוטרופוסים לדין ממונים לא רק בתיקים של נוער ומשפחה, אלא גם בבתי דין דתיים, ואני רוצה להגיד באופן ספציפי גם בבתי דין שרעיים, שאנחנו חווים בשנים האחרונות, לפחות בשנתיים האחרונות, מסה רצינית מאוד של מינויים של אפוטרופוסים לדין בהליכים שמתנהלים בפני בתי דין שרעיים, בין אם זה לגבי זמני שהות, משמורת, אפוטרופסות, מזונות, וזו מגמה לדעתי מאוד מאוד מבורכת מתוך הבנה שזכותו של הילד להיות נוכח גם בהליכים האלה. עכשיו אני בחרתי להביא כמה דוגמאות מהעשייה שלי כאפוטרופסת לדין בשביל להמשיג לסביון איך ההשפעה של ייצוג של קטינים בחיי היום יום שלהם.
בחרתי בדוגמה שדווקא מתנהלת בבית הדין השרעי בחיפה, שתי אחיות, נור וריאן, בנות 6 ו-13, שחודשים רבים, כמעט שנה, לא פגשו את אבא שלהן. כשפגשתי אותן, נתנו באמת רשימה של סיבות, מדוע הן לא בקשר עם אבא שלהן, שכללו גם יחס לא מכבד, על זה שהוא כל הזמן גם מסית נגד אימא, וזה הפריע להן, וזה הוביל בסופו של דבר שניתוק קשר. אז כשאני התמניתי, ישבתי עם הילדות האלה, הקשבתי להן, נתתי כבוד למה שהן חושבות ולסיבות שבגללן הפסיקו את הקשר עם אבא, והצעתי להן לבוא לבית המשפט. ומאכן נשמעו בבית המשפט בדיון חסוי שבו אני השתתפתי, וזה חלק מהפרוטוקול שהקטינה ריאן עונה לבית הדין. ופה זה בערבית ונתרגם את זה בתרגום סימולטני. אני לא רוצה לחדש את הקשר, בגלל ההתנהגות של אבא שלי. הוא מערב אותנו בסכסוכים, ולכן, אבל, אני דיברתי עם דודה נסרין, ככה קוראת לי עד היום, דודה נסרין, והשתכנעתי שאני רוצה לחדש את הקשר עם אבא שלי, אבל בתנאי שהוא יתנהג אלינו יותר יפה. אני מסכימה לחידוש הקשר וגם להגיע לבית שלו, אבל בבד ובבד שהוא יזכה גם להדרכה שזקוק לה על מנת לדעת איך להתייחס אלינו. כלומר, עצם העובדה שהקשיבו לה, שהבינו למה היא מסרבת, ונתנו מענה והבטחה, שהוא יזכה גם לטיפול, למנת שיוכל להחזיר את הקשר. אז בניית האימון עם הילדות הייתה פה גורם מכריע, בשביל לקבל שיתוף הפעולה שלהן בתהליך. פה ניתן לדוגמה גם משערי חיפה, לגבי חידוש קשר עם האימא בפעם הזאת, באמצעות ערכי חומדת של האב. האב הגיע לדיון, אמר, תשמעו, אני לא אכפה עליהם קשר עם אימא. הם מסרבים, יש להם את העמדות שלהם. אני כמובן לפני כן ישבתי עם ילדים, וראיתי שיש ניצנים אצל 3 ילדים לחדש את הקשר. ואצל 2 הבגירים היה יותר קשה. אז המלצתי לבית הדין של בואו, יש 3 ילדים שמסכימים, אז אנחנו נתחיל את הקשר איתם, ובמהלך תוכנית הטיפול שתיבנה עבור המשפחה, גם יחודש הקשר אחר כך מהם שני הקטינים היותר בגירים. בתוך הדיון, הדיבור עם האבא הביא תוצאה, וזו הודעה שקיבלתי בשבוע שעבר מעורך הדין המייצגת של האבא, שהיא כותבת לי, אני רוצה לספר לך שאחרי תום הדיון, הבן הגדול פגש את אמא שלו, הוא חיבק אותה וישבו דיברו ארוכות. ובלילה, האבא ביקש מהילדים שיסירו את החסימות מהאמא, והם דיברו עם האמא. מקווה להתחלה חדשה. אלה לסיים, אבל אני חייבת עוד דוגמה. טוב, אני קשה לי להפוך לבחור באיזה דוגמה לתת. טוב, אוקיי, אז הדוגמה האחרונה, מנוער חידר, כי אני חייבת גם נוער, לא יכולת גם משפחה. באותו תיק ביטלנו השמה של קטין שהוא שם במרכז חירום, קטין תינוק בין 2 ו-8 חודשים, עם טיטולים, עם בקבוק, מגיע למרכז חירום, כשילד הקטן במרכז החירום הוא בן 5. אני מגיעה לשם, רואה את הקטין, ואני נחרדת. אני אומרת, הוא לא יכול להמשיך להיות פה. זה לא המקום שלו. אני יוצאת משם, יוצרת קשר עם ההורים, אומרת להם, תשמעו, זה לא ייתכן. אי אפשר למצוא מישהו מהמשפחה שלפחות יוכל לטפל בו עד שנמצא משפחת אומנה קבועה. אומרים לי, טוב, יש את הסבתא אולי. אני אומר, מה הטלפון לסבתא? מבקרת את הסבתא, אומרת לה, בבקשה. תינוק, בין 2 ו-8 חודשים, זה לא המקום שלו במרכז חירום. הוא זקוק למי שיחבק אותו כשישן, אולי אין לו מי שיחבק אותו במרכז חירום. אני משכנעת את ההורים, משכנעת את הסבתא, פונה לרווחה. הרווחה בודקים את הסבתא ומעברים, ובאותו יום בית משפט נותנת החלטה. לקטין ימשיך להיות תחת צו הוצאה ממשמורת, אך מקום חסות יהיה אצל בית הסבתא, הגברת, אמא של האמא. וכך באמצעות ייצוג שהוא הוליסטי, שהוא גם מכבד את ההורים, אבל גם ביחד מנסה לגייס את כל המערכות ביחד, על מנת לקדם את עניינו של קטין, הצלחנו שהילד יזכה למשפחה, ולא להיות במרכז חירום. תודה לכם, על פרח של אתגרים אני כנראה אבטר. תודה. תודה רבה נסרין, אני יודעת שזה קשה ככה לוותר, מעריכה את זה. דנה? דנה, אני אהיה גם איתך קשוחה. אה,
ערב טוב לכולם. אני קודם כל רוצה באמת להודות על ההזדמנות לדבר כאן, כיוון שאני לא יודעת אם אמרתי את זה איתום לסביונה, אבל אני תמיד ראיתי בסוג של מנטורית. הכרתי אותה, זכיתי להכיר אותה בשלב מאוד מוקדם בקריירה שלי, והיא לימדה אותי לא רק איך להיות משפטנית שאכפת לה, במיוחד מנפגעי עבירה, אלא בכלל איך להיות משפטנית, איך להיות אישה בעולם המשפט, כשזה עדיין לא תמיד כל כך ברור ומובן מאליו, גם אם יש הרבה מאוד נשים. אז תודה, סביונה, קודם כל. ואני אדבר כמובן על הנושא של נפגעי עבירות ועל התרומה של סביונה לשמיעת הקול האותנטי, האישי, האינדיבידואלי של נפגעי עבירות. ואני לא מדברת רק על שנים שבהם זה בכלל לא היה מובן מאליו, ושנפגעי עבירות היו מודרים ממערכת המשפט ולא היו חוקים שבכלל אפשרו להם לדבר. כי מה שאני אנסה להראות לכם בכמה דוגמאות הקצרות שהזמן יאפשר לי, זה שלמעשה סביונה הקדימה את זמנה, סליחה, וחלק גדול מאוד מהדברים שהיא דיברה עליהם גם היום לא מעוגנים, לא בחוק ולא בפסיקה. סביונה הראתה לנו שכששופט יש לו לב, וכשהוא רוצה לשמוע את מי שנמצא באולם שלו, הוא לא צריך שום חוקים, הוא פשוט עושה את זה. ואני אדגים את זה בכמה דוגמאות, ואני הבאתי לכם כמה ציטוטים באמת מתוך פסקי דין, כי אני חושבת שבערב לכבוד סביונה, אז גם נשמע את קולה שלה, ולא רק את קולם של האנשים המודרים שאותם שלהם היא נתנה את ההזדמנות לשמוע. אז הדוגמה הראשונה שלי היא שאלה שעולה עדיין, אני רואה אותה כמעט מדי יום, בעיסוק שלי לצערי, איזה מקום יש לנפגעים לטענות בעניין שחרור של אסירים? אנשים שלא עוסקים בתחומים האלה בכלל לא אוהבים לחשוב על השאלה הזו, כי מאוד נוח לנו לחשוב שברגע שהרוצח הולך לבית סוהר, אז נגמרה הבעיה והכל בסדר. אבל למשפחות הנרצחים, או לבחורה שנאנסה, או לילד שנפגע, כשהאסיר עומד להשתחרר, דווקא אז מתחיל שלב הרבה יותר קשה בחיים שלהם. ועלתה השאלה, האם בכלל יש מקום לשמוע את הנפגעים, או שאין מקום לשמוע את הנפגעים. החוק ב-2001 קבע שאפשר לשמוע את הנפגעים בכתב. אבל כמו שאמרתי, סביונה לא הייתה בכלל צריכה את החוק. ושנים לפני חקיקת החוק, בפרוטוקול של ועדת שחרורים, בתיק רצח, כשסביונה ישבה בראש הוועדה, היא אמרה את המשפט שהוא לכאורה הפשוט ביותר בעולם. האינטרס הציבורי כולל גם את זכויות הקורבן. אבל זה לא היה משפט מובן מאליו, לא בשנת 1996, וגם לצערנו, כמו שאמרתי, הוא עדיין לא מובן מאליו גם היום. בשנת 2009, בית המשפט העליון עיגן את האמירה הזאת, וקבע שבהחלט צריך לקחת בחשבון את מה שהנפגעים אומרים בוועדות שחרורים, וצריך לקחת בחשבון את הפגיעה הפגיעה הנפשית בהם ואת הסבל הנפשי שנגרם להם. ואני יכולה לומר לכם שעד היום אנחנו רבים עם ועדות שחרורים, למה זה בכלל רלוונטי לשמוע את משפחות הנרצחים וכמה צריך לשמוע אותם ואיך צריך לשמוע אותם. ושוב אני חוזרת על מה שאמרתי בתחילת דבריי, שכששופט רוצה הוא יכול, הוא לא צריך את החוק שיבוא ויקבע בשבילו שצריך לשמוע את האדם שבגללו בעצם התחיל המשפט הזה, המשפחה שהבן שלה נרצח, או הילדות שתכף נדבר עליהם, שהאבא רצח את האימא. הדוגמה הבאה שלי, והיא דוגמה הרבה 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 יותר חשובה, בעיניי אחת הדוגמאות החשובות ביותר, אולי הדוגמה שלי, ששואלים אותי למה סביונה הייתה שופטת כל כך חשובה בעינייך, זאת הדוגמה. ילדה שאבא שלה ביצע בעבירות מין מאוד מאוד קשות. והפרקליטות הגיעה איתו להסדר הטיעון. לכאורה עד פה דבר שגרתי, הרי כל יום מגיעים עם הסדרי טיעון לבתי המשפט ומבקשים מבתי המשפט לאשר את הסדרי הטיעון. אבל ההרכב בראשותה של סביונה עשה את הדבר שלא הרבה שופטים עושים גם היום, וטרח לשאול מה הילדה הזאת חושבת על הסדר הטיעון. האם מישהו דיבר איתה? מישהו הסביר לה? והתשובה שהפרקליטה נתנה הייתה, עדיף לה שהיא לא תעיד.
ופה ניתן אחד מפסקי הדין שאני מצטטת אותו בכל קורס שאני מעבירה בזכויות נפגעי עבירה מאז ועד היום. וההרכב אמר שנדמה כי המאשימה טרם הפנימה את מעמדן של נפגעות עבירה בעת שהיא עורכת הסדרי טיעונים נאשמים. המאשימה אינה מייצגת את נפגעות העבירה והיא איננה יכולה לדבר בשמן כאשר מתגלה ניגוד אינטרסים. דבר כל כך פשוט. הפרקליטות לא מייצגת את נפגעת העבירה, הפרקליטות מייצגת את האינטרס הציבורי. גם היום אנחנו רואים את הטעות הזאת, גם אצל הנפגעות עצמן, דרך אגב שלפעמים אומרות עורכת הדין שלי כשהן מתכוונות לפרקליטה, אבל אז כשמגיע הסדר הטיעון פתאום מתגלה שהיא לא עורכת הדין שלהן, שיש לנו פה אינטרסים שניצבים אחד מול השני, וההחלטה הזאת גם היום לא ברורה לא לכל הפרקליטים ולא לכל השופטים, שאם יש הסדר טיעון אולי כדאי לבדוק האם הנפגעת בכלל לא רצתה להעיד, אולי מבחינתה מחיר ההעדה היה שווה, הקושי בהעדה היה שווה, ובלבד שלא ייסגר הסדר טיעון שהוא כל כך מקל, ולצערנו חוק זכויות נפגעי עבירה עדיין לא קובע את החובה של בתי המשפט לברר את השאלה המאוד פשוטה הזאת, מה הנפגעת בכלל רוצה. הדוגמה השלישית שלי היא מפסק דין שהכרתי בשלב יותר מאוחר גם את הנפשות הפועלות בו. מדינת ישראל נגד דוד ניסרי, שאני בטוחה שבתיק שסביונה זוכרת היטב. אבא שרצח את האם, שרף אותה מול שלוש הבנות. סביונה וההרכב בראשותה נתנו באחת הפעמים הראשונות, אולי הפעם הראשונה בישראל, שפסקו את הפיצוי המקסימלי שקבוע בחוק לכל אחת משלוש הבנות. כל אחת משלוש הבנות קיבלה 228 אלף שקלים על הנייר, הם לא באמת קיבלו את זה בהמשך, אבל הם הרגישו שראו אותם וששמעו אותם. אני יכולה לומר לכם, כי אני הצגתי את הבנות שנים לאחר מכן, בוועדת השחרורים, כאשר האבא נמצא בסוף חייו, והגיש בקשה לשחרור על רקע של סוף חייו, והבנות אמרו, אנחנו זוכרות את השופטת. וזאת המשמעות של לשמוע את הקורבנות ושל לראות את הקורבנות, כי בסופו של דבר מדובר פה על חיים של אנשים, הבנות האלה שינו את שמותיהן. הם שינו את חייהן מקצה אל קצה, אבל הזיכרון הזה של מערכת משפט שכן רואה אותן, הוא זיכרון שנשאר איתן לתמיד. אני, כמובן שיש לנו דקה, אז בדקה נצליח לדבר על דוח הוועדה לעניין ילדים שכבר הוזכר פה הרבה מאוד פעמים, אז אני רק אזכיר, אני לא אדבר על זה כי אין לנו זמן, אני רק רוצה להזכיר דוגמה אחת. סליחה? previous, אוקיי, אני רוצה להזכיר דוגמה אחת לסיום דבריי, וזה שיושבים כאן באולם הרבה מאוד ממשיכי דרכה של סביונה כמוני, ואני חושבת שכולנו נושאים בלב את החזון וכולנו רוצים לקדם את הערכים שעליהם גדלנו איתך, ואחד הדברים שיושבים לי על הלב זה דווקא העובדה שדוח הוועדה, כולם דיברו פה על דברים, על הישגים ועל דברים טובים, אני רוצה טיפה לקלקל את התמונה הזאת, ולבוא ולהגיד, חלק גדול באמת מהמלצות הוועדה התקבלו, ויש תיקונים יפים ויש דברים מאוד יפים שנעשים למען ילדים, אבל לא הכל. וההמלצות החשובות ביותר אולי של הוועדה, במה שנוגע לילדים נפגעי עבירה בהליך הפלילי, המלצות שהוועדה ראתה בהם את ההמלצות המשמעותיות ביותר עדיין, לא התקבלו. עדיין אין מערך אמיתי של הפנמת זכויות ילדים נפגעי עבירה במדינת ישראל. הדוגמה שאני יכולה לתת לכם זה המלצה של הוועדה, שמי שלא משפטן, אתם יכולים להגיד מה זה בסעיף 11 לחוק העיקרי, במקום עדות מסייעת יבוא עדות מחזקת. מדובר פה על צטלך משפטיים, על שטויות, ואני יכולה לומר לכם שזה הבדל של יום ולילה עבור אלפי ילדים. ולמה? כיוון שהיום במדינת ישראל, כדי שאדם יוכל לעמוד לדין בכלל, אני לא מדברת על הרשעה, יעמוד לדין בגין פגיעה בילד שלא יכול להעיד בבית המשפט, הילדים הקטנים, הפגיעים והרגישים ביותר, ילדים עד גיל 14, צריך להביא ראיות מסייעות. ראיה מסייעת זה משהו גדול, לא ניכנס
לדקויות המשפטיות, אבל ראייה מסייעת צריכה להיות דבר גדול. באה ועדה ואמרה, למה שזאת תהיה ראייה מסייעת? בואו נוריד טיפה את הרף. ראייה מחזקת. גם לא יהיה קל להגיש כתבי אישום בתיקים האלה, ובטח שלא להגיע להרשאות גם אם זאת תהיה ראייה מחזקת. אבל אפשר להוריד את הרף, ואז אולי לתת סיכוי ליותר ילדים נפגעי העבירה שיהיו הרשאות בתיקי הפגיעה בהם. לסיום, זה אחד מהתיקונים שעדיין נדרשים. מדי שנה נסגרים במדינת ישראל בערך 70% מהתיקים שבהם שרלוונטיים לשאלה הזאת. הם נסגרים לא כי הילדים האלה לא נפגעו. הם נסגרים בגלל המשוכות המשפטיות הבלתי אפשריות שיש לפני מתן הגנה אמיתית לילדים האלה. סביונה בדרכה, כמו שהראיתי, קידמה הרבה מאוד דברים, פרצה דרך ודברים שעדיין הם לא מובנים מאליהם. לנו, כממשיכי דרכה, ואני רוצה לקחת אותנו רגע לעתיד, יש עוד הרבה מאוד עבודה. אז אני אומרת לך תודה, ואני חושבת שאני מדברת בשם כל תלמידייך וממשיכי דרכך שיושבים שם, שאנחנו גם לוקחים על עצמנו להמשיך את העשייה שלך לעתיד. תודה רבה. תודה רבה, דנה. דן. בערך כ-20 שנה לפני שזכיתי להכיר את סביונה, הייתה לי הזכות היחידה להופיע בפני השופטת רות לוי. זה היה בשנות ה-90 כשעסקתי רבות בייצוג מושפזים בכפייה בבתי חולים פסיכיאטריים. המקרים שהיו מגיעים אלינו היו די מקריים, כי לא הייתה באמת דרך מסודרת להגיע לאותם מאושפזים, חוץ מבאמת בבית חולים שלוותה, שם מנהל המחלקה הסגורה, ראה חשיבות במתן ייצוג למאושפזים בכפייה, והלוח המודעות שם הייתה הפנייה לאגודה, אבל בבתי חולים אחרים זה היה מקרי. אנשים שהיו מגיעים אלינו, ואחד המקרים שהגיעו באמצע שנות ה-90 כמדומני, הייתה של אישה שהושפזה בכפייה לאחר שהיא אימה לעקור את כל שיניה. נדמה לי שהיא חשבה שהתמינו לה משהו בשיניים, אבל היא כמובן לא התכוונה לקחת צוות ולעקור שן-שן, ובדיון אצל השופטת רות לוי, שזכור לי היטב, זה היה דיון אינטימי במין אולם לשכה, שלא השופט יושב מורם מעם על הפודיום והמתדיינים ועורכי הדין למטה מתחתיו, אלא באמת כולנו ישבנו סביב שולחן ישיבות, והשופטת רות לוי הייתה חד משמעית, ואמרה שיש הרבה שחקניות בהוליווד שמחליפות את כל השיניים שלהן, והיא כאמור לא מתכוונת לעקור לעצמה שן שן, אם יימצא רופא שירצה לטפל בה במסגרת טיפול רפואי. זו זכותה מלאה והורתה על השחרור שלה. זו דוגמה אחת מיני רבות באמת לרגישות של השופטת רות לוי לאוכלוסיות המוחלשות, ואני חושב שהנושא של הפאנל הזה יכול להיות נושא המטה של כל הקריירה הענפה והעשירה וכל המורשת של השופטת רות לוי, שהיא מתן קול לאוכלוסיות מושתקות ודאגה לזכות לייצוג. ובאמת זה נושא שעובר כחוט השני גם בפעילות הענפה וגם בפעילות שלנו באגודה לזכויות האזרח. בסופו של דבר באמת עניין הייצוג של מאושפזים בכפייה נפטר אחרי שהגשנו עתירה לבגץ, עקרונית בעניין לדאוג לייצוג של מאושפזים בכפייה באמצעות דוריס פיבה, כיום סגן נשיאת בית הדין האזורי לעבודה וכתוארו אז סגן מנהלת הקליניקות המשפטיות כאן בפקולטה, ובעקבות העתירה הזאת באמת הסיוע המשפטי מייצג את כל המאושפזים בכפייה, ורק בחודשים האחרונים יכולנו לראות אילו פסקי דין חשובים שהבעיות נותרו בעינן בוועדות פסיכיאטריות שלא רגישות לזכויות המאושפזים, אבל אילו פסקי דין חשובים בסיוע הסיוע המשפטי התקבלו בערעורים לבתי המשפט המחוזיים.
זו דוגמה אחת מיני רבות לפעילות של סביונה, לימים באמת זכיתי להכיר אותה כידידה קרובה של המאבק לזכויות האדם ושל האגודה לזכויות האזרח, וברבות הימים אפילו זכינו לייצג אותה כקליינטית בעתירה בשם פעילות של נשים עושות שלום נגד הנוהל של עיריית ירושלים שהגביל מאוד הקמת מאהלי מחאה, ובעזרת היועץ המשפטי לממשלה שהתייצב לצידנו בעתירה הזאת, באמת הנוהל שונה והתאפשרו הקמת מאהלי מחאה. וגם בפעילות הזאת כמובן סביונה נותנת פה לאוכלוסייה המוחלשת ביותר והמושתקת ביותר, והיא הפלסטינים תחת כיבוש, שהם אפילו לא מוקנית להם הזכות לזכור עורך דין לפי בחירתם, אלא אם ההליכים מתקיימים בגדה בפני בית המשפט הצבאי או בוועדות ערר בגדה, הם אפילו מנועים מלזכור עורך דין פלסטיני מהגדה, אלא נאלצים לעזר בעורך דין ישראלי, וכך יש כאן באמת פילטר על פילטר של עותר פלסטיני, דובר ערבית שנעזר באורך דין ישראלי, בדרך כלל לא דובר ערבית, ושנזקק לתיווך, ובאמת הדילמה גם מתעוררת בהמשך לנקודה שנסרין הזכירה, עד כמה באמת לבטא באופן אותנטי את דבריו של העותר, הקליינט, בלשונו הוא, ועד כמה באמת ליצור פילטר שאולי יחליק יותר בקלות בגרונם של השופטים, אבל יבטא באופן פחות אותנטי את מצוקתו ורגשותיו של האדם עצמו. וכך גם במסמכים שמוגשים לבית משפט, בדרך כלל תצהיר עובר עריכה מסיבית של עורך הדין, ודאי אם הקליינט הוא דובר ערבית, יש מתורגמן באמצע, ובסופו של התהליך עוד עורך הדין עורך את התצהיר, האם הוא יערוך אותו בלשונו הוא, ולשון חצי משפטית, או ייתן ביטוי אותנטי לאותו אדם כדי באמת לבטא את רצונותיו, שאיפותיו, מאווייו ותביעותיו. זו דילמה שמלווה אותנו במשך שנים. אז באמת המנעד של הפעילות של סביונה בקידום זכויות נשים, זכויות ילדים, זכויות האדם בשטחים והמאבק בכיבוש, הוא באמת חוצה מגזרים, קבוצות מוחלשות, קולות מושתקים, באומץ, בנחישות, באסרטיביות, בקול צלול וברור. תודה לך, את שותפה נאמנה לכל כך הרבה מאבקים, ואני באמת מאחל לך המשך בריאות טובה, שניפגש הרבה גם בקונצרטים, אבל שנמשיך להיפגש במאבקים המשותפים. תודה רבה לכל המשתתפות והמשתתף, שפתחתם לנו צוהר לראות איך הלכה למעשה השופטת סביונה רוטלוי השפיעה על החיים שלכם ועל העבודה שלכם. תודה רבה לכם. אני מזמינה את הפאנל הבא בראשות פרופסור רות הלפרין קדרי להמשיך את הערב. אני אבקש מהמשתתפות, מהמשתתפים של הפאנל הבא לתפוס את המקומות. אנחנו ממש קצרים בזמן. אז ננסה לעשות את העבר במהירות. אז אוקיי, בסדר. רגע, אז מי עוד?
אז אנחנו מיד נעבור לפאנל הבא. אנחנו יודעות שאנחנו כבר באיחור מסוים, אבל יש לנו עוד חלק לא פחות מרתק מהחלקים הקודמים. בסמוך לאחר קום המדינה, התייחס הרב עוזיאל לאפשרות שנשים תכהנה כדיינות בבתי הדין הרבניים. הניתוח ההלכתי המעמיק הביא אותו למסקנה שמעיקר הדין הדבר אפשרי, אם הציבור הסכים לכך וקיבל זאת על עצמו, אלא שלא נכון לעשות זאת. הסיבה הראשונה לא מפתיעה. הדבר ישבש לחלוטין את הסדר המשפחתי והחברתי התקין, רחמנא ליצלן. הסיבה השנייה היא המעניינת יותר, ואני מצטטת מתשובת הרב עוזיאל, שאין הדין יכול להיות אמת מסיבות פסיכולוגיות של רגשי רחמים מרובים שהאישה חוננה בהם, וגם מסיבת עדינות רגשותיה, שהונאתה מרובה ודימתה מצויה, ולכן אין ממנים אותה לדון, דאחד מתנאי הדיין הוא, אנשי חיל גדולים בחוכמה ואמיצים ברוחם, שמקיימים לא תגורו מפני איש כי המשפט לאלוקים הוא. עד כאן ציטוט הרב עוזיאל. יש כמובן הרבה מה להגיד על התשובה הזו בניתוח פמיניסטי, במיוחד בהתכתבות עם הפמיניזם התרבותי, אבל כשאני מביאה את התשובה הזו בכיתה, בקורס בפמיניזם או בקורס בדיני משפחה, אני תמיד אומרת שהמשפט הזה למעשה מתמצת את האידאל השיפוטי. את דמות השופטת, האידאלית, שהרי בניגוד למסקנתו של הרב עוזיאל, על השופט והשופטת להיות גם בעלי רגשי רחמים מרובים, קרי יכולת אמפתיה, הכלה, רגישות וכו', וגם בעלת אומץ רוח ולב, ללא מורא מפני איש. וזו סביונה, שבכל הווייתה ואישיותה מגלמת את דמות השופטת האידאלית, השילוב המופתי של רגישות ואנושיות עם גדלות בחוכמה שאינה יראה מפני איש. סביונה רוטלב כשופטת הוכיחה בעשייתה השיפוטית והלבר שיפוטית את כל שנכתב אודות הנחיצות וההכרח שתהיין אנשים על כס השיפוט. הבאת ההתבוננות המקיפה, הקונטקסטואלית, הרגישה, ניסיון החיים השונה והייחודי, תפיסה שיפוטית רחבה ומגוונת, כל מה שכך אני חושבת יעלו גם במושב שלפנינו כעת, שכותרתו היא שפיטה רב-מימדית. ואני רוצה להוסיף חדשות טריות מהערב. תוך כדי הערב נתבשרנו על מהלך חשוב מעין כמותו, שמתחבר גם הוא לפן מרכזי בעשייתה של סביונה, של החיבור בין נורמות בינלאומיות, בדמותן של אמנות בינלאומיות, לבין המשפט המקומי. הערב פנה שר המשפטים לשר החוץ בבקשה שיורה לאנשי משרדו לפנות למועצת אירופה ולהגיש את בקשתה של ישראל להצטרף לאמנת איסטנבול. מאוד מרגש אותי, כיוון שהאמנה הזו, האמנה הבינלאומית, אמנת מועצת אירופה, למלחמה באלימות נגד נשים ואלימות במשפחה, היא הסטנדרט החשוב ביותר במאבק הזה, ולמרכז רקמן היה חלק מאוד מאוד מרכזי בקידום המהלך הזה. בסביונה, שהמאבק באלימות נגד נשים ובאלימות במשפחה הוא בנפשה, הייתה תמיד מן התומכת הנלוות והחשובות במהלך הזה, ובאמת יש מה לברך על כך. זוהי זכות גדולה עבורי להיות שותפה מטעם מרכז רקמן בחגיגת הגבורות לסביונה, להעלאה על נס את פועלה ולהבעת הערכה ואהבה אין קץ לכל מה שאת היית ועודך עבורי ועבורנו. מודל חיקוי, מגדלור של תקווה שאנו כה זקוקות לה, מורת דרך, מנהיגה, שותפה וחברת אמת. תודה לך, סביונה. יש לנו פאנל. יש לנו פאנל מרתק. אני אציג את כל אחד מהדוברות והדוברים לפני שידברו. ראשון הדוברים לצערנו, פרופסור צביקה טריגר, אני אגיד כמה מילים עליו, מלמד דיני משפחה ודיני חוזים בפקולטה למשפטים במכללה למנהל, אלא שלמרבה הצער הוא נפל למשכב ונבצר ממנו להגיע in person, ומטעמו של צביקה טריגר יגיד את דבריו פרופסור אייל גרוס,
מהפקולטה למשפטים כאן בתל אביב, אז אייל בבקשה. ואני אתריע שתי דקות. זה, אני לא יכול לקצר את דבריו של צביקה. אני כאן רק בתור מלא מקום, אבל בסטייש שבו אני שמח, אז א', כצביקה הוא חבר ואני שמח להחליף אותו, וב', גם כי אני מצטרף לאחר של סביונה שאני עוד מכיר, כשהייתי ילד קטן, אבל גם יצא לי לבוא איתה בוועדה, יחד עם ליאורה, על דוח בנזכולה, ועבדנו הרבה שנים ביחד. אני רק אגיד משהו אחד, כי אני רואה כאן את אורי, שיום אחד סביונה פרסמה מאמר בעיתון הארץ, איזה נושא, ואורי פרסם את המאמר בפייסבוק בגאווה, והוא כתב, אמא יש רק אחת, והערתי לו, אורי, דווקא אמא שלך הייתה הראשונה שפסקה, שאמא יכול להיות גם שניים. הוא קיבל תארה ואמר לי, אתה צודק. אז אני אקריא דבריו של צביקה, ונאחל לו רפואה שלמה. ערב טוב, ברכות חמות לשופטת בדימוס סביונה רואת לוי, יום הולדת שמח, תודה רבה על ההזמנה לשאת דברים ולמארגנות, אני אקצר את דברי הברכה כי אני יודע שהזמן קצר, זה אני מרשה לעצמי לקצר. התבקשתי לדבר הערב על שפיטה רב-ממדית, וזו גם כותרת הפאנל שלנו. אני רוצה לפתוח את דבריי בציטוט מתוך פסק דינו של בית המשפט המחוזי בפרשת ירוס חקק, שהזכרתי קודם, פסק הדין שניתן בשנת 2001, עסק בשאלה משפטית, שבינתיים התייתרה נוכח שינוי המדיניות של היועץ המשפטי לממשלה. בשנות ה-90 ותחילת שנות ה-2000 הייתה זו שאלה חדשה. האם ניתן לאפשר מכוח חוק אימוץ ילדים, אימוץ עולב בין זוג אמאות של ילדים, כלומר אימוץ על ידי כל אחת מהאמאות בזוגיות לסבית של הילדים הלא גנטיים שלה? בית המשפט לענייני משפחה סבר שהתשובה לכך היא שלילית, וכך סבר גם בית המשפט המחוזי בדעת רוב. דעת המיעוט של השופטת רוטלוי, בערעור לבית המשפט המחוזי, שכאמור הייתה במיעוט, נפתחה במילים הבאות. הצבת השאלה, חברי, אב בית הדין, תיאר את הסוגיה בזו הלשון. שתי נשים, אחיות כבנות זוג, ולכל אחת ילדים ביולוגיים משלה, היש להתיר לאחת מהן לאמץ את ילדי ראותה? ואילו נקודת המוצא, לדידי, כותבת השופטת רוטלוי, היא שונה. אני רואה את הסיפור כסיפורם של שלושה ילדים, בני 10, 7 ו-4, שנולדו לתוך משפחה שבה שתי אמהות הנתפסות על ידי הילדים כהוריהם. ילדים אלה ואמותיהם, הוריהם, מבקשים כי בית המשפט ייתן גושפנקה מלאה ורשמית להיותם ילדיהם של שתי האמהות וליחסי הקרבה שמקיימים בפועל, וזאת בדרך של אימוצם, כל אחד על ידי האם שאינה אמו הביולוגית. מבחינה פורמלית, כותב צביקה, התובעות הן שתי האמהות, ולכן ניסוח השאלה המשפטית על ידי אב בית הדין הוא מדויק, אבל הוא גם מחמיץ את הילדים ואת התא המשפחתי כולו. הרי תביעת האמהות להכרה משפטית במהותן בפועל אינה מנותקת מהילדים, ומתא המשפחתי שהקימו יחד ושהן משתייכות לו. גם בפסק דין מוכר אחר, השופטת רוטלוי, במסגרת את המחלוקת המשפטית בין מבוגרים, כעניינו בראש ובראשונה של הילד, וגם שם היא נותרה בדעת מיעוט. בפרשה הידועה כתינוק המריבה, פותחת השופטת את פסק דינה במילים הבאות. זהו משפטו של קטין, שגורלו השתנה באחת, ברגע בו חתמה אמו הורתו על הסכמתה לאימוצו על ידי משפחה אחרת, וזאת מבלי ששיתפה את אביו, שלא ידע אותה השעה על לידתו. זהונו משפט עדן בהורים טבעיים ביולוגיים מול הורים המיועדים לאמץ, מי מהם ראו יותר או מסוגל יותר לגדל את הקטין. זהו משפטו של קטין, שמאז היותו בן 10 ימים זכה לגדול בחיק שני הורים אוהבים ומטפחים. זהו משפטו של קטין, שכאשר מלאו לו 5 חודשים, בעת שכבר הכיר את הדמויות הוריו, בעת שמלמל עברות ראשונות, רק אז פנתה אמו לראשונה לבית המשפט, בבקשה לביטול הסכמתה לאימוצו. זהו משפטו של קטין, שבעת שכבר ישב זחל, ואולי אף עמד ועשה את צעדיו הראשונים, פנה אביו לראשונה לבית המשפט, בבקשה לבטל את צו האימוץ, כאשר מלאו לו כ9 חודשים. בשני המקרים, אין הפרשת ירוס חקק, ואין הפרשת תינוק המריבה, אימץ בית המשפט העליון את עמדתה של השופטת רוטלוי. אף אם לא תמיד אימץ את מכלול נימוקיה, כך למשל, בעוד שבפסק דינה במיעוט, השופטת ירוס חקק, השופטת רוטלוי, בפרשת ירוס חקק, השופטת רוטלוי, אינה מוטרדת כלל מכך שהכרה בהורות משפטית של אם לא גנטית תוביל להכרה בזוגיות חד מינית, אלא סבורה שהגיעה עת שהמשפט יכיר בתאים משפטיים כאלו, בית המשפט העליון טרח והדגיש שקבלת הערעור נובע מנסיבות המקרה הספציפי, ואין בו להוות הכרה ותא משפחתי שבו
הורים מאותו מין. אגב, פסק הדין המחוזי בפרשת ירוס חטאת, שבו כאמור השופטת רוטליב הייתה במיעוט, הדעה הומצה בעליון, ניתן במאי 2001, כחודש לאחר שנתכנס לתוקפו החוק העולם בראשון, שהכיר בנישואים חד מיניים בהולנד. פסק הדין של בית המשפט העליון בפרשת ירוס חקק, שאימץ את דעת המיעוט של השופטת רוטלוי, ניתן ב-2005, שנה לפני בית המשפט העליון, שנה לפני שבית המשפט העליון הורה למשרד הפנים לרשום נישואים חד מיניים שנערכו בקנדה בפרשת בן ארי. פסק הדין יכיר שהיה בין המייצגים. ויונתן ברמן, גם היה, שניהם כאן בעצם. על תמיכתה של השופטת רוטלוי, יונתן, אבל דן כאן, שתמיכתה של השופטת רוטלוי בהכרה בזוגיות הלהט"בית, ניתן ללמוד מהאמירה הנוקבת שלה בנוגע להטלת חיסיון על שמות האימהות וילדיהן, בניגוד לרצון האימהות. ואומרת השופטת רוטלוי, בענייננו הטלת חיסיון פוגעת בקטינים באופן חמור, באשר היא מעבירה מסר לפיו עליהם להתבייש במשפחתם, ולחביאה מעיני כל. בדיוק בנימוק זה, שהשתייכות לתא משפחתי להטה בהיבושה ועלולה לפגוע בילדים, סברו שופטי הרוב במחוזי שיש להתיר את שמות הצדדים חסויים. גם עמדה זו ששופטי הרוב נדחתה לידי בית המשפט העליון, ופסק הדין של העליון התפרסם בציון השמות המלאים, טל ואביטל ירוס חקק, שמות האימהות. אך לא רק בפרשת ירוס חקק, הקדימה שופטת רוטלוי את זמנה, גם בפרשת תינוק המריבה, שהזכרתי, אפשר לראותה כמנבט את צו ההורות הפסיקתי, שכיום ניתן כדבר שבשגרה לזוגות להט"בים שמביאים ילדים לעולם, לצורך הכרה בהורות המשפטית של ההורה הלא גנטי. פסק דינה של שופטת רוטלוי יוצאת מנקודת נבטם של ילדים וילדות. כשההורה מלביש את ביתו, מאכיל אותה או מחליף לחיתול, התינוקת לא מבקשת שיציג בפניה את ספח תעודת הזהות, כתנאי לכך שיטפל בה. לא לתת להם רעיונות. ההורות חייבת להיות, בראש ובראשונה, זה התוספת שלי, קטגוריה בעלת תוכן מהותי, לשיטתה של השופטת רוטלוי, ולא רק כותרת. בפרשת תינוק המריבה, כזכור, סברה השופטת רוטלוי, שבשל מכלול הנסיבות, שכללו את המשך הזמן, שהתינוק גדל אצל הוריו המאמצים, והקשר שנוצר ביניהם, אין להשיבו להוריו מולידיו. תפיסתה של השופטת רוטלוי, את ההורות כקטגוריה מהותית, הומצא בעקיפין בעניין בקשה לביטול צו הורות פסיקתי שניתן להם לא ביולוגית על רקע הפרידה בין בנות זוג. בסדרה של פסקי דין שהתפרסמו בשנה האחרונה, נדונו דרישות של הורים ביולוגיים בזוגיות להט"בית שהתפרקה לבטל את צו ההורות הפסיקתי שניתן להורה הלא ביולוגי. אף שהסוגיה טרם הגיעה לבית המשפט העליון, ולמרות היעדר היכולת שלנו לבדוק כמה תיקים כאלה הוכרעו וכיצד, בשל סירוב הנהלת בתי המשפט לאפשר עיון בתיקי משפחה לצורך מחקר אקדמי, נדמה לי שהמגמה המסתמנת בפסיקה היא שההורות המשפטית, ממש כמו הורות מכוח הולדה, היא בלתי הפיכה, ואינה הורות סוג בית הניתנת לביטול עם הפרידה מההורה הביולוגי. בכך התקבלה עמדתה של השופטת רוטלוי בסכסוכי פרידה של הורים, המשפט אינו רק משפטם של ההורים, אלא בפרפרזה על דבריה משפטם של הקטינים. השפיטה הרב-ממדית מתאפיינת אין בתפיסה תלת ממדית של הסכסוך, כלומר בריאת הנפח שלו, ולא רק ממדי האורך והרוחב שבין התובע לנתבע. בתחום המשפחה, לסכסוך ולפתרונו, יש פוטנציאל להשלכות מרחיקות לכת על מי שאינם תלת צדדים, ילדי בני הזוג, ויש גם מקום לממד ייחודי שהוא ממד הזמן. השפיטה האדברסרית באה לעולם בגלל העבר. א' גנב מב', ד' הפר חוזה עם ה', בתחום דיני המשפחה. ובפרט כאשר לבני הזוג המסוכסכים יש ילדים קטינים, מה שיהיה חשוב לא פחות, ולפעמים אפילו יותר ממה שהיה. נכון שגם משפט אזרחי בין תובע לנתבע, בעילה חוזית, עשוי להיות גורלי ובעל השלכות על העתיד. נכון שגם בשיטת המשפט שנשענת על עקרון התקדים המחייב, הכרעה בסכסוך קונקרטי בין צדדים ספציפיים, גם מכווינה התנהגות לעתיד. אבל בסכסוכי משפחה, שופטים ושופטות, נדרשים לעתים קרובות לפסוק על סמך תחזית כלשהי. מי יהיה ההורה המטיב? כאן הילד יגדל? מה הסכום החודשי הנחוץ לגידולו? חריצת הגורלות הקיצונית ביותר היא בתיקי אימוץ, בסופם אם האימוץ מאושר, מנתקים את הילד משורשיו, ומונפקת לו תעודת לידה חדשה, שרשומים בה הוריו המאמצים, ולא הוריו מולידיו. לסיום, מורשתה של השופטת סביונה רוטלוי מקיפה כמובן הרבה יותר מה שהזמן הקצר שהוקצב, וצביקה טריגר, מאפשר לי להציג בשמו.
אלא שלמרבה הצער, בשל מאבקים על כוח וכסף, הניטשים סבוב סוגיות, כמו משמורת ומזונות ילדים, היא נמצאת בסכנה בשנים האחרונות. במשיכת החבל שהשיטה האדברסרית מייצרת בין משפט ההורים למשפט הקטינים, דומה שהצד שמושך לכיוון משפט ההורים מתחזק לאחרונה. ובכך, בצד הקליטה המשמחת של מורשת זו, גם בעניינים שאיש לא צפה על הפרק בזמנם, אנו עדים למגמה נוגלת ומטרידה, שעלולה להחזיר אותנו לעולם, בו הילדים משמשים, בחלק מהמקרים, כלי בידי הוריהם במסגרת סכסוכי גירושים, וכתוצאה מכך, טובתם נזנחת לעתים, והכל בחסות בית המשפט. אני מקווה שמגמה בעתיד זו תיעצר, אך נדרש, בייחוד באקלים הנוכחי, האלים ומתלהם, לעתים, אומץ לב שיפוטי ניכר כדי להפוך את המגמה, אומץ לב כזה שמאפיין ללא ספק את השובלת רוטלוי. תודה רבה ואני מאחל לך, ואני מצטרף, סביונה, עוד שנים רבות של עשייה, נחת ובריאות. תודה. תודה. תודה רבה לאייל שהביא את דבריו של צביקה, ונשלח מכאן איחולי רפואה שלמה לצביקה, רפואה שלמה ומהירה. הדוברת הבאה היא השופטת דוקטור מיכל אגמון גונן. היא יושבת על כס השיפוט מזה 25 שנה, ודנה כמעט בכל תחומי המשפט, לרבות בשבטה בבית המשפט לעניינים מנהליים ובמחלקה הכלכלית. לצד זה, במהלך כל השנים, לימדה באוניברסיטאות ובמכללות נושאים שונים וביניהם עשיית עושר ולא במשפט, דיני חברות, וכיום מלמדת משפט ציבורי במסגרת התואר השני כאן באוניברסיטת תל אביב. לצד זאת הספיקה וכתבה ספר ומאמרים רבים, ולאחרונה בנושא ייצוג נשים בדירקטוריונים של חברות ציבוריות, לצד מאמר על עוני מבוסס מגדר והדיור הציבורי. מיכל, בבקשה. תודה רבה. אני אפתח בזה שאני הגעתי לבית המשפט המחוזי, אז כבר סביונה הייתה עם השם המפואר שיש לה, וגם אני ראיתי בה סוג של מנטורית, ועל זה אני רוצה לדבר היום. אז כשראיתי את הכותרת של הפאנל שלנו על שפיטה רב-ממדית, אמרתי, מה זה שפיטה רב-ממדית? זו שאלה מצוינת. אבל בגלל שמדובר בערב לכבוד סביונה, הבנתי שמדובר, כך אני ראיתי את זה, בממד האופייני לה, הממד החברתי של השפיטה. ורציתי לחלוק איתכם כמה רעיונות ראשוניים שיש לי בנושא הזה. אז כולם מסכימים שהשפיטה עוסקת בסכסוכים בין אדם לחברו ובין אדם לרשות במקרים הבאים לבית המשפט. והתפקיד הראשון של בית המשפט הוא הכרעה בסכסוך הקונקרטי, גם על זה אין מחלוקת. זה המימד הראשון של השפיטה, המימד הכי ברור של השפיטה. מימד שני של השפיטה, שבו אני לא אעסוק היום, הוא פיקוח על התנהלותן התקינה של זרועות השלטון ומניעת חריגה מסמכות, שימוש לרעה בכוח ופגיעה בלתי מידתית ושלא לתכלית ראויה בזכויות אדם. מימד זה מתמקד בהפעלת ביקורת שיפוטית על פעילות רשויות השלטון, לבא להפוך כוח השלטון לשלטון הכוח. בשאלה זו נתגלו מחלוקות, בעיקר בנוגע לזכות העמידה ולהיקף הביקורת השיפוטית על הרשות המחוקקת. כיוון שממד זה של השפיטה מצוי במחלוקת, וכיוון שאני שופטת מכהנת, לא אתמקד בו הערב. אני רוצה לייחד את דבריי הערב לכבודה של סביונה רוטלוי לממד השלישי של השפיטה, הממד החברתי. דאגה לאוכלוסיות מוחלשות במסגרת ההליכים המתנהלים בכל יום, בכל הערכאות, ולאו דווקא בעתירות עקרוניות המוגשות לבגץ ככאלה. אני סבורה כי תפקיד בית המשפט הוא לשמש כלי עזר לחלשים ולהילחם בדעות קדומות ובאפליה חברתית. אמנם, תפקיד השופטת הוא להכריע בסכסוך או במחלוקת בין צדדים הפונים לבית המשפט. בניגוד לרשויות האחרות, המחוקקת והמבצעת, בית המשפט אינו יוזם ומוביל קידום נושאים חברתיים. בית המשפט משרת את הציבור הפונה אליו באותם עניינים המובאים לפניו על ידי המתדיינים. אולם פעמים רבות ובמסגרת הליכים רבים בכל הערכאות מתעוררות שאלות שהכרעה בהן היא הכרעה בשאלות חברתיות. גם בהליכים אלה, שוב בכל הערכאות, ניתן להפנות את הזרקור לבעיות כלליות העולות מהמקרה הספציפי. לעתים משמעות הדבר תהיה חיוב הרשות לשנות מהתנהלותה במקרה שהובא לבית המשפט, אך כתוצאה מכך גם במקרים אחרים דומים.
לעתים בית המשפט יעמוד על בעיה המתעוררת ומחייבת שינוי בנהלים של הרשות המבצעת, ולעתים יפנה לבעיה שאינה מוסדרת כלל בחקיקה, או שהתפתחויות חברתיות ואחרות מצריכות חשיבה על סוגיות שלא עמדו לפני המחוקק או מחוקק המשנה את הסדירו את הסוגיה. המימד החברתי של השפיטה הוא עמוק ומורכב. אין מדובר בפסיקה אקטיביסטית או שמרנית כפי שנוטים לחשוב. בעד מגזר כזה או בעד מגזר אחר. לעתים הפתרון יהיה בפרוצדורה, כמו אי קבלת טענת שיהוי כשמדובר באנשים החיים בעוני, שלעתים חולף זמן עד שמגיעה להם החלטת הרשות או עד שהם עוזרים כוחות לפנות בעניין. לעתים הדרך הטובה ביותר היא פשרה. אחד המקרים שהיו לפניי לפני שנים, קליניקה של אוניברסיטת תל אביב הגישה את זה, הסעה של ילדים בחינוך המיוחד מבתים של הורים גרושים. ההורים התגרשו, חיים בשני בתים, העירייה אמרה אנחנו מסיעים מבית אחד. והגענו לפשרה. הבאתי את העירייה, הבאתי את ההורים, והם עשו נועל שברגע שיש איזשהו פסק דין או הסכם גירושין שיש ימים קבועים, יבואו לקחת את הילד גם מהבית של אבא שלו וגם מהבית של אמא שלו. ולפני כמה ימים היה ברדיו שמשרד החינוך אימץ את זה לגבי כל הארץ וגם רשויות שונות. זאת אומרת, אם ההורים חיים ברשויות שונות גם צריך לחלק את זה. מקרים אחרים דווקא מאומצת עמדת הרשות. בפסק דין שלי שאני אזכיר אותו ובזה, ומפה רק סביונה, בעניין סגירת מועדוני החשפנות ברמת גן התקבלה עמדת הרשות. עיריית רמת גן רצתה לסגור או לא לתת רישיון למועדי החשפנות. מדובר בקביעה חברתית שחשפנות היא החפצת נשים ועל כן אינה בידור. החלטה שהניעה תהליכים רחבים שסופם בסגירת כל מועדוני החשפנות ברמת גן, בתל אביב, וקביעה של פרקליט המדינה הקודם של לפדנס נכלל בהגדרת עבירת הזנות ועל כן מהווה עבירה. פרטתי את הדוגמאות האלה כי באמת ראיית הפן החברתי לא אומרת תמיד קבלת עמדת האוכלוסייה המוחלשת. יש כל מיני פתרונות, לפעמים כן, אבל אסור, צריך לראות את העומק ואת ה... הרחבה של העניין הזה. ההיבט החברתי של השפיטה משמעו לראות את האדם ומצוקותיו ולבחון היבטים אלו בתיקים הבאים לפני בית המשפט. בית המשפט משמש כמקום המעבר בין הפרטי לציבורי. הכרעה בפרטי תוך הפניית זרקור במישור הציבורי. המשפט עוסק באדם. מורכבות האדם משפיעה על מורכבות המשפט. אין פתרון אחד לבעיות הפרט והחברה. נדרש תמיד איזון ונדרשת מודעות למגבלות בית המשפט ולמעמדו בשילוש הרשויות. שלמה המלך בשופטו את עם ישראל מבקש מאלוהים בספר מלכים, ונתתי לעבדך לב שומע לשפוט את עמך להבין בין טוב לרע. אני סבורה כי זו המהות של הרובד החברתי או המימד החברתי של השפיטה. לשמוע ולראות את המצוקות ולנסות לסייע במסגרת הדין לקדם אותנו לחברה טובה יותר. אני מדברת בכוונה על האדם ולא על האזרח הקטן. כל אדם הוא עולם מלואו. יש להקשיב לאדם ומצוקותיו. מטבע הדברים עניינים אלו מתעוררים יותר בהקשרים של אוכלוסיות מוחלשות עם פחות נגישות הן למנהל הן לבתי המשפט. כבר במקורותינו יש ציווי על כך, הן באשר למלך שהיה גם שופט בספר משלי, מלך שופט באמת דלים כסאו לעד יקון, ועוד פתח פיך שפוט צדק ודין אני ואביון, וכך צוו גם השופטים בתהילים, שפטו דל ויתום, אני ורש הצדיקו. הרב שמשון רפאל הירש מגדולי רבני גרמניה במאה ה-19 פירש כך את הפסוק. כל אלה צפויים תמיד לנישול ודיכוי מצד התקיפים שבחברה, ועל השופט מוטל לשמש להם מגן. זוהי עזרה לשופטים לא לשכוח את תפקיד בית המשפט כמגן החלשים. וכדברי הרמב״ם, שיהיה להם לב אמיץ להציל השוק מיד עושקו. אמנם נאמר גם, ודע לא תיעדר בריבו, אך הכוונה היא שאין לפסוק לטובת אותן אוכלוסיות מוחלשות אך ביותם כאלה. אולם מנגד יש לוודא כי לא ימנעו מהם זכויות רק משום היותן מוחלשות. אני רוצה לתת כדוגמה פסק דין שנתן השופט אליהו מצא, שליווינו היום למנוחות מוקדם יותר.
מדובר בהקמת גשרון מעל נחל שיאפשר לילדי הפזורה הבדואית להגיע לבית ספרם שמעברו השני. המדינה טענה כי המצב התכנוני באותה עת לא אפשר בניית גשרון. השופט מצא מתאר כך את הדברים. ילדים רכים בשנים נדרשים לסכן את חייהם על מנת להגיע לבית הספר הממלכתי שהוקם בקרבת בתיהם על ידי מדינת ישראל, או לחילופין להימנע מלהגיע לבתי ספר בימי הגשמים. אין זה מתקבל על הדעת כי דיני התכנון והבנייה התכוונו למנוע הצלת חיים בדרך של הקמת מבנה זמני לשעת חירום. פסק דין קצר, 4 עמודים, נבנה גשרון, סוף סיפור. לזכויות האדם מקום מרכזי כמעט בכל סוגיה משפטית הניצבת לפתחם של בתי המשפט בכלל הערכאות. שמענו פה היום על הרבה פסקי דין של סביונה ותכף אני אגיע לעוד. כך למשל בבית משפט לעניינים מקומיים בשאלה מה דינו של מי שבונה ללא היתר במקום שלא ניתן להוציא היתר. בהוצאה לפועל שהמתקשים חייבים לשלם את חובותיהם ונשאלת השאלה מה יש להותיר בידם. בבתי הדין לעבודה לגבי עובדי ועובדות קבלן, בבית המשפט לעניינים מנהליים, אפילו בתובנות ייצוגיות לפי החוק המחייב הנגשה, וכמובן בפלילי זכויות חשודים ונאשמים. תפקיד בית המשפט הוא הכרעה בסכסוך, אך בלי להתעלם מאותם נושאים. ואם נעבור לקלת הערב, נראה כי בסביונה התקיים במלוא הדרו הממד החברתי, כמובן לצד הכרעה בסכסוך על פי עובדותיו. ואני רוצה לתת דוגמה דווקא לא בנושא של טובת הילד. בתיק שנקרא כמו הרבה תיקים של סביונה, מדינת ישראל נגד פלוני, מדובר במקרה קודם לחקיקת החוק למניעת הטרדה מאיימת, בו אדם היכה את גרושתו, אך גם התעלל בהתעללות שאינה פיזית, שלא ענתה להגדרות העבירה הפלילית באותה שעה. הוא הורשע בהתעללות הפיזית, בכך התקיים מימד ההכרעה בעניין הספציפי. השופטת רוטלוי מציינת בגזר הדין כי היא גוזרת את דינו אך בעניין העבירות של האלימות הפיזית בהן הורשע. עד כאן הפן הקונקרטי. אך בממד החברתי היא מוסיפה את הדברים הבאים ואני רוצה לצטט. אלא שמלאכת המחוקק לא הסתיימה, שכן סעיפי חוק העונשין מתייחסים לקיומה של אלימות פיזית בלבד, ולא להטרדה ולהתאמרות נפשית המביעים צורך אובססיבי להמשיך ולשלוט באישה, גם לאחר אקט הפרידה או הגירושין הפורמלי. על מנת למנוע סוג כזה של הטרדה, נחקקו במדינות רבות בארצות הברית מה שקונה סטוקינג רולס, שלפיהם פעולה נעשית מרצון ובמזיד, כאשר אדם עוקב ומטריד אחר אדם אחר בצורה חוזרת, באופן הגורם לנעקב לחיות בפחד מפני סכנה לחייו ולגופו, מהווה עבירה פלילית. הגיע העת שהמחוקק הישראלי יעשה צעד אחד נוסף קדימה בהגנה על זכויות נשים, שלא להיות מוטרדות ומאוימות על ידי בני זוגם לשעבר, שכן פעמים רבות האיום המתמיד על חייהן, כבודן וחירותן, הוא קשה ומכביד ואלימות פיזית. הכרעה על פי החוק, הקריאה למחוקק לשנות אותו. ולימים, בין השאר בעקבות פסק הדין הזה, נחקק החוק למניעת הטרדה מאיימת, שעוסק בדיוק במקרים מסוג זה, כמעט עם הציטוט הזה מפסק הדין של סביונה. וכמובן שלא צריך להוסיף על כל פסקי הדין שהוזכרו פה בעניין הגנה על זכויות נשים וילדים. ואני רוצה לסיים בפילוסופית חנה ארנדט, שראתה את ה... תודה על התיקון, ארנדט, שראתה בתהליך הלידה, גם הפיזי, אבל בעיקר ברגע בו אדם מבחין בין טוב לרע, את הכוח להתחיל מחדש, לפעול ולשנות את החברה בה הוא חי. לדבריה, לאדם מרחב פעולה ליצירה מחודשת וייחודית שאין לה תחליף. נראה כי זוהי דרך חייה של סביונה, הן על כס המשפט, הן בעשייתה הציבורית, ומי יותן סביונה שתמשיכי ככה בבריאות טובה עוד הרבה הרבה שנים. תודה רבה מיכל. הדוברת הבאה היא דוקטור תמר מורג. תמר מורג מלמדת באוניברסיטה העברית ובמכללה האקדמית תל אביב יפו. היא עוסקת במשך שנים רבות בתחומים הנוגעים לילדים, משפחות ומשפט. היא הייתה בעבר היועצת המשפטית של המועצה הלאומית לשלום הילד וסגנית יושבת ראש ועדת רוטלוי,
ועדה שמונתה על מנת לבחון את מכלול החקיקה הישראלית לאור אמנת הילדים. כיום היא עומדת בראש הוועדה הציבורית לבחינת דרכי הטיפול וההליכים בנוגע לילדים בסיכון לפי חוק הנוער, טיפול והשגחה, וזאת ההזדמנות גם לאחל לך הצלחה רבה בתפקיד החשוב החדש הזה. אני מכירה את סביונה כבר יותר מ-30 שנה. הכרנו עד כמה שזכור לי, לפחות זה הזיכרון הראשון שלי ממך, בזמן חקיקת חובת הדיווח בשנת 1989 בכנסת. ומאז סביונה הייתה ועודנה עבורי מורת דרך. עבדתי עם סביונה באופן הדוק ביותר במהלך שנות עבודתה של ועדת רוטלוי, בהן שימשתי כסגניתה. אני אסירה תודה לך, סביונה, על הזכות שהייתה לי לעבוד לצידך, ללמוד ממך כל כך הרבה ולקחת חלק בהובלה של מה שאני מאמינה שהוא אחד המהלכים החברתיים והמשפטיים החשובים ביותר שהיו בישראל בעשורים האחרונים. אז תודה. סביונה שלמדתי להכיר במשך השנים, אישה חכמה מאוד, חדת מחשבה, אמיצה, עם חוט שדרה ומצפן ברור, אני חושבת שכולנו נציין את הדבר הזה כאחד המאפיינים ברורים של סביונה, מנהיגה. התכונות האלו הן שאפשרו לה להוביל את ועדת רוטלוי לתוצאות יוצאות דופן מבחינת היקפן והשפעתן. במושב הזה באמת התבקשנו לעסוק ברב-ממדיות בשפיטה. לקחתי לעצמי את החופש לדבר על רב-ממדיות בעבודתה של ועדת רוטלוי. בלב עבודת הוועדה, וכבר ציינו את זה, שאכן התמנתה על מנת לבחון את מכלול החקיקה הישראלית לאור האמנה, עמד שינוי עמוק בתפיסת הילד, הילדה והילדות במשפט ובחברה. אחת ההצלחות הגדולות ביותר של ועדת רוטלוי היא קידום תהליך שטרם הסתיים, במשתנה תפיסת הילדות במדדים ובמרחבים שונים של המשפט והחברה. בתפיסת הילדות שהציבה הוועדה השפעה על הקשרי חיים שונים של ילדים, על החוק, על הפסיקה, על הפרקטיקות הנוהגות, וברמה שקשה הרבה יותר למדוד אותה, על הדרך שבה אנחנו כחברה חושבים ומדברים על ילדים. אני לא פעם עדיין מתרגשת כשאני נתקנת בשינוי של הרטוריקה ושל השיח, הן של בתי המשפט, והן של אנשי המקצוע בהתייחס לילדים. השינויים הללו הם ודאי לא רק תוצאה של עבודת ועדת רוטלוי, והם חלק מתהליכים כלל עולמיים רחבים יותר, שהאמנה שעמדה בבסיס העבודה שלנו היא הביטוי והמנוף להם. ובכל זאת בישראל, לוועדת רוטלוי היה תפקיד מרכזי בהגדרה של השינוי ובקידומו. אז איך הוועדה בהנהגתה של סביונה הצליחה לקדם את אותו שינוי רב-ממדי בתפיסת הילדות? אני רוצה לעמוד על שלוש תשובות או שלושה הסברים מרכזיים להצלחתה של הוועדה להניע את אותו שינוי. את הבסיס, או התשובה הראשונה להצלחת הוועדה בענת השינוי, אני מוצאת בכך שהוועדה עסקה בניסיון מתמשך להגדיר את אותו שינוי רעיוני שמבטא את האמנה בתפיסת הילד או בתפיסת הילדות. הבנו כבר בשלבים הראשונים של עבודת הוועדה שאם אנחנו רוצות ורוצים לעשות משהו בהיקף רב-ממדי ומשמעותי, עלינו לנסות ולהבין לעומק, וזה לקח לנו זמן, את השינוי הרעיוני שמבטא את האמנה. אז אם הייתי צריכה להגדיר מה עומד בלב התובנות שאליהן הגענו בסוף תהליך לא פשוט, הייתי פשוט מדברת על הכרה בילד כסובייקט. כלומר, הכרה בילדה ובילד כבני אדם נפרדים, אקטיביים, בעלי מאפיינים מיוחדים להם ורק להם, עם רגשות וחלומות וחששות ורצונות משל עצמם, בעלי יכולת השפעה על החלטות המתקבלות בעניינם, נושאי זכויות. ביסוד התפיסה המכירה בילד כסובייקט נושא זכויות, עומדת ההכרה בילדות כשלב בעל ייחודיות בחיים, ולא כמסדרון לבגרות, דבר שהיה קיים הרבה מאוד שנים. זכויות הילדים ניתנות לפיכך לילדים כילדים, על חוויותיהם וצרכיהם כילדים. הילדה והילד עומדים במרכז תהליכי קבלת ההחלטות הנוגעות להם, ואין ביטוי טוב מכך לכך מאשר פסק הדין של סביונה בעניין תינוק המריבה. כי כל כך קל לנו לשים מבוגרים במרכז, כל כך קל לנו להזדהות עם מבוגרים, ותחשבו רק על המקרה של תינוק המריבה. ההורים מכאן, וכל כך צריך לשים את הזרקור על הילד, וזה אחד הדברים החשובים כל כך שוועדת רוטלוי קבע. לשים את הילד במרכז, זה כל כך לא טריוויאלי, אולי זה הדבר הכי חשוב. משהצלחנו להתחיל להבין את אותו שינוי רעיוני עמוק שמבטא את האמנה, הגענו למסקנה שהמשמעות האמיתית של יישום האמנה במשפט הישראלי, היא לא רק ההכרה בזכויות קונקרטיות שבאמנה, אלא החדרה של אותה תפיסת יסוד עמוקה חדשה
באופן רב-ממדי לתחומי משפט ותחומי חיים שונים של הילדים. את התשובה השנייה, להצלחת הוועדה בהנאה של תהליך שינוי רב-ממדי, אני מוצאת בדרך שבה פעלה הוועדה באופן קונקרטי, על מנת להביא לאימוץ של אותה תפיסה חדשה בתחומי החיים השונים של הילדים. בזאת, דרך ארבעת עקרונות האמנה. עיקרון טובת הילד, הזכות להשתתפות, הזכות לאי אפליה, והזכות להתפתחות והישרדות. הוועדה מתבסס בין היתר על כתיבה זרה ועל פרשנות ועדת האום לזכויות הילד, וכבר נאמר שהקדמנו את ועדת זכויות הילד בכמה מרכיבים בפרשנות שלנו, והוועדה למעשה הלכה אחרינו, למשל לוותר על הדרישה בעיקרון ההשתתפות שהילד צריך להבין בדבר. כל ילד צריך להשתתף, וועדת האום לזכויות הילד קיבלה בעצם את ה... לא קיבלה, היא לא ידעה, אבל הפרשנות הזאת הגיעה רק כמה שנים יותר מאוחר. כלומר, בהרבה מאוד דברים עבודת הוועדה לא התבססה על כתיבה זרה, אלא העמקה שנעשתה בוועדה הייתה כל כך גדולה שבעצם הקדמנו באמת את עבודת הוועדה. אז בהתבסס על הדברים האלה, הוועדה פיתחה מודלים מפורטים לחקיקה לגבי כל אחד מהעקרונות האלו, המבטאים את הפרשנות של הוועדה, ועדת רוטלוי, לאותם עקרונות, והגדירה את היחס ביניהם, כך שהם יוצרים במשותף ראייה הוליסטית ושלמה שביסודה תפיסת הילדות על פי האמנה. המודלים הללו היוו את המצפן לכלל ועדות המשנה שפעלו במסגרת הוועדה. ואכן, בוועדה פעלו 5 ועדות משנה שהיו בהם 80 חברים, זה באמת היקף מדהים. הקטין בהליך הפלילי, הילד ומשפחתו, חינוך, השמה חוץ ביתית וייצוג משפטי נפרד לילדים. אף שבכל אחת מוועדות המשנה היו חברים שונים, הבסיס הרעיוני לכלל עבודת הוועדה היה מעוגן באופן ברור באותם 4 עקרונות ובפרשנות של הוועדה להם. וכך, למרות שאלו דורחות נפרדים, העוסקים בתחומי חיים ומשפט שונים, תפיסת היסוד שלהם היא אותה תפיסה העוברת לאורך דוחות הוועדה, כחוט השני לא יכול להיות את 9 דוחות בדוק. הדוחות מדברים את אותה שפה. את התשובה השלישית להצלחתה של הוועדה להניע שינוי רב-ממדי, ניתן לדעתי למצוא בקידום הרוחבי והגורף לאורך כל דוחות הוועדה של זכותם של ילדים להשתתפות ובפעולות שנעשו ליישום הזכות הזאת בהקשרי חיים שונים של ילדים. בעקבות המלצות הוועדה חלה מהפכה לא פחות של ממש בכל הנוגע ליישום זכותם של ילדים להשתתפות. הזכות הזאת עוגנה וזה קשה להאמין איזה השפעה יש לדוחות הוועדה. באופן מפורט על פי המודל של הוועדה במספר דברי חקיקה, ובכלל זה בחוק הנוער, שפיטה, ענישה ודרכי טיפול, חוק אומנה לילדים, חוק לתיקון דיני הראיות, תקנות סדר הדין האזרחי לעניין שיתוף ילדים בסכסוכי משפחה. בכל החוקים האלו התקבל המודל המפורט של הוועדה לשיתוף ילדים, המבטא את ההכרה לא רק בחשיבות של שיתופם של ילדים, אלא בחשיבות של ההכרה בשיתוף משמעותי ואפקטיבי. כלומר, שבאמת יקשיבו לילדים ובאמת ייתנו משקל לדברים שהילד אומר, כי כל כך קל לשמוע ילדים מן השפה ולחוץ, כל כך קל. ויש פה באמת איזשהו מודל שלפחות מנסה להכיר במורכבות של היישום הנכון של תהליך ההשתתפות. עבודת הוועדה הביאה גם להקמה של גופים חדשים העוסקים בשיתוף ילדים. בעקבות המלצות הוועדה, הוקמו מחלקות לשיתוף ילדים בכל בתי המשפט למשפחה, הוקם המערך לייצוג משפטי נפרד, עורך דין משלי בסיוע המשפטי, והוקמה נציבות ילדים בהשמה החוץ-ביתית. הקידום המשמעותי של הזכות להשתתפות הוא אחד הביטויים הקונקרטיים הבולטים לשינוי בתפיסת הילדות, אבל הוא גם אחד המנועים המשמעותיים להנאה של השינוי בחשיבה הרחבה על ילדים ובדימוי של הילד במשפט. שופטת, עובד סוציאלי, מחנך, וכל אדם אחר המשתף ילדה או ילד בהחלטות הנוגעות להם ונפגש איתם, יראה לעתים רבות בעקבות השיתוף את הילד או הילדה בצורה שונה, כסובייקט, כאדם בפני עצמו קונקרטי ושונה מכל ילד אחר. הפריזמה דרכה אותו איש מקצוע רואה את הילדה או הילד, ואולי את הילדים בכלל, תחל להשתנות מתוך החוויה של המפגש איתם. כלומר, עצם ההתנסות של אנשי המקצוע הרבים כל כך בשיתוף ילדים, גם היא מקדמת את השינוי התפיסתי הרחב יותר בחברה ובמשפט. ביטוי לשינוי הזה ניתן היה לראות בפרויקט ניסויי שיזמה הוועדה לאחר סיום עבודתה לשיתוף ילדים בסכסוכי משפחה, כחלק מתהליך יישום המלצותיה. הן העובדות הסוציאליות והן השופטים, ממש דקה, והן השופטים העידו על השינוי המשמעותי שהם עברו בעקבות ההתנסות בשיתוף ילדים. או כדבריו של אחד השופטים, כשאתה רואה מול העיניים שלך, את הנפשות הרלוונטיות עליהן אתה מקבל החלטות גורליות, זה אחרת. הוועדה בראשותה של השופטת רוטלוי, לפיכך ועדה ייחודית, לא רק בהיקף הגדול של העבודה שלה,
אלא ביכולת לומר אמירה ברורה ולהניע שינוי תפיסתי רב-ממדי בחברה ובמשפט. בדברי המבוא לדוח כתבה סביונה כך: האמנה מבטאת שינוי מחשבתי עמוק בכל הנוגע לילדים ולתפיסת זכויותיהם ומעמדם בחברה, כמו גם ביחס לילדות, להגדרתה ולמשמעויותיה. שינוי זה עובד ונלמד לעומק בוועדה וקיבל ביטוי בעבודת הוועדה ובהמלצותיה. דומים הדברים, כותבת סביונה, למצב בו נזרקת אבן לתוך מים, פגיעתה במים יוצרת מעגלים, קרובים לנקודת נפילתה והולכים ומתרחקים ממנה. כזו היא אכן השפעת הוועדה, השפעה רחבה, מעגלית, רב-ממדית ומתפתחת. חשוב לומר שהמלאכה לא נגמרה. קיימים כמובן קשיים לא מעטים גם כיום בחשיבה ובפרקטיקות שנוגעות לילדים, וסביונה היא הראשונה שמתריעה עליהם. עוד רבה הדרך, ואני בטוחה סביונה שבקולך החד והברור תמשיכי לקחת בה חלק משמעותי. רוב תודות, תמר, ואני באמת מתנצלת על התפקיד של השיטור פה, של הזמנים. אבל יש לנו עוד דובר, אחרון הדוברים של הפאנל, לפני שנגיע כמובן לשמוע דברים גם מפי ילדת היום הולדת. אז אחרון הדוברים בפאנל הזה הוא דוקטור אורי רוטלוי. הוא עמית מחקר במרכז מינרווה למדעי הרוח. שם הוא מנהל קבוצת מחקר המשותפת גם לבית הספר לתרבות בנושא מסורת, קאנון, מסירה וביקורת. אורי חוקר אתיקה והגות פוליטית בפילוסופיה קונטיננטלית. הוא כתב דוקטורט במחלקה לפילוסופיה בתל אביב על התמצאות ותאייה במחשבה אצל קאנט וולטר בנימין. אורי, אני מדלגת, אורי מלמד כאן בתוכנית לפילוסופיה, מדע ותרבות דיגיטלית, ובאוניברסיטת רייכמן בבית הספר לפסיכולוגיה, והוא גם הבן של. אז כן, התמזל מזלי להיות הבן של הגיבורה שעומדת במרכז הערב הזה, וכבנה, אני לא יכול להודות די למארגנות של האירוע המרגש והמרתק הזה. מאוד משמח לציין את הגעתה לגבורות דרך המיפוי ותיאור של ההשפעה הברוכה שלה עם אנשים שמוכירים את פועלה במשפט ובאקטיביזם ועם חברים ומשפחה, ואת הברכות האישיות לאמא שלי כבר חלקתי איתה. וכאן אני שמח על ההזדמנות ליטול חלק בחגיגה האקדמית בפאנל שמחמת רב המימדיות שלו מאפשר אפילו לי להשתתף כחוקר פילוסופיה כזה שמשקיף על מלאכת השפיטה שלה ועל הפעולות המקצועיות שזכורות לי כילד וכנער דרך פריזמה פילוסופית, דרך מושגים שונים של שיפוט, של judgment שמעורבים בהם. וכמו שתראו, מושג שיפוט אחד הוא מאוד יהיה קשור באופן מאוד מובן מאליו לשפיטה, ואילו השני שבכלל מגיע משיפוט אסתטי של אובייקטים יפים, קשור באופן מפתיע יותר, אבל התחבר מיד למה שהשופטת אדמון גונן הזכירה למקרה על סטוקינג. אז סוגי השיפוט האלו הם גם קשורים לסוגי הספרים שהיו בספרייה בחדר העבודה של אמי, והספרים האלו הם עוד איזשהו היבט דרכו אפשר ללמוד משהו על רב המימדיות של מלאכתה כשופטת. אז סוג אחד של שיפוט, לפי אימנואל קאנט, הוא השיפוט הקובע, באנגלית זה determinative judgment. יש לי מושג או כלל, יש לי מקרה, ופעולת השיפוט היא לקבוע שהמקרה המסוים כפוף למושג או לכלל. דוגמה יומיומית תהיה מושג הפודיום, והדבר, כן, הדבר הזה. אז הפודיום הוא המושג, הדבר הזה זה המקרה, והשיפוט הוא, זה פודיום. זה לא פודיום, אוקיי? המקרה כפוף למושג. ההקבלה לפעולת השפיטה, ודאי בהקשר הפלילי, ברורה, מובא בפני השופטת חוק, תיק, סליחה, זהו המקרה, והיא צריכה לקבוע האם הוא נופל תחת כלל זה או אחר, תחת חוק זה או אחר או לא. זה רצח בנסיבות מחמירות, זו המתה מתוך קלות דעת, זו גניבה וכו'. אלו דוגמאות לאופן בו אפשר להבין הכרעת דין של שופטים תחת מה שקאנט מכנה שיפוט קובע.
השופטת נוטלת כלל מסוים, עבירה שהוגדרה בחוק, וקובעת האם מקרה מסוים נכנס בגדר הכלל הזה. ושימו לב שלשיפוט הזה, אגב רב-מימדיות ומרחביות, יש כיווניות מאוד ברורה. הוא מתחיל ממושגים מוכרים, מכללים נתונים, ורואה האם המקרה המסוים כפוף להם. ברור שמלאכת השפיטה היא מורכבת יותר, קשורה לעבודה פרשנית של חוקים, לזיהוי תקדימים, לשקלול כובד משקלן של ראיות, ובכל זאת, הכרעת הדין בפלילים היא מסוג השיפוט הזה, במקרה זה העבירה הזאת והזאת נעשתה או לא נעשתה, והנאשם מורשע או לא. הדבר הבולט ביותר בספרייה, בחדר העבודה, היו ספרי הדינים הירוקים והכרכים התחלחלים של פסקי הדין. אלו האחרונים עסקו בעיקרו של דבר בשיפוטים מהסוג הזה. הם הכילו את מה שנתון בקרכי הדינים הירוקים על מקרים, וכך גם עשתה אימי. אך הספרייה הייתה גם משופעת ספרי שירה, פרוזה ואומנות שאבי דוד זיכרונו לברכה ואימי אספו במהלך השנים. הם היו מסודרים בקפידה בשתי שורות, אך גם היו בשימוש תדיר ונשלפו לערימות ליד המיטה. סוג השיפוט המופעל בנוגע לספרים אלו ולאומנות בכלל, כשאנחנו שופטים ששיר או יצירה ויזואלית הם יפים, הוא אחר לפי קאנט, הוא קורא לו שיפוט רפלקטיבי. מה שמיוחד ומשמעותי ביצירת אומנות הוא שאין לי בשבילה מושג או כלל. אני לא יכול לקבוע מהי, וזה בדיוק מה שמפעים בה. היא דורשת ממני לחפש כלל, לחפש חוקיות, דרכה אולי אבין את המשמעות שלה ואת הייחודיות שלה. שימו לב להיפוך הכיוון של המחשבה כאן. במקום להתחיל במושגים נתונים ולהכפיף מקרה אחד, מקרה לאחד מהם, זה פודיום, אני מתחיל במקרה פרטי, ביצירה, ויוצא למסע, לחפש לו מושג מתאים, מסע של הפעלת הדמיון והשכל, מסע של תהייה מתמשכת, שלא נגמרת. ליצירה יפה או לשיר טוב, אנחנו יכולים לחזור שוב ושוב ולמצוא בו עוד ועוד משמעות, בלי למצות אותו. אנחנו נהנים מהדרך הזו של חיפוש המשמעות, חיפוש המושג, וזה לפי קאנט יסוד ההנאה שלנו מהיפה. אז מה בין השיפוט הזה למלאכת השפיטה של אימי? איך שיפוט כזה יכול להסביר את רב המימדיות של מלאכתה כשופטת? אז בקריירה השיפוטית שלה אפשר למצוא שיפוט שהופכי לכיוון של השיפוט הקובע. שיפוט שיוצא מהמקרה הפרטי ומחפש לו כלל שאין בספר החוקים של ישראל. והדוגמה היא, אותה דוגמה, ב-1996 מגיע לאימי במחוזי בתל אביב, המקרה הבא, ואני מצטט מגזר הדין שלה שמתאר מה שהיה. על רקע גירושי הנאשם מאשתו, ימים ספורים לפני האירוע, הגיע הנאשם בשעת לילה מאוחרת לביתה ותוך הפעלת כוח כלפיה, ובניגוד לרצונה, גרר אותה למכוניתו והסיעה לפרדס, שבו היה מבנה ששופץ על ידו. במקום זה היכה אותה, התעלל בה והשפילה, שיסה בכלב רוטוויילר, הפחידה, כיללה, זאת לאחר שחשד כי בלתה עם גבר באותו לילה. כמו כן, איים על חייה תוך ביצוע טקס המאזכר קבורה, ורק לאחר שהתעלפה, ניסתה להימלט והתחננה על נפשה, החזירה לביתה, לא לפני שהדיחה לבל תספר במשטרה אודות האירוע האלים. אמי כאמור, אמנם הרשיע את הנאשם בהתאם לסעיפים שהתביעה העמידה אותו לדין, חטיפה ותקיפה של בן משפחה, אבל היא לא הסתפקה בכך. היא טענה שהמקרה הזה דורש חוק אחר, שעדיין לא קיים בספר החוקים הישראלי. חוק שהתייחס לא רק לאלימות הפיזית, אלא להטרדה ולהתאמרות נפשית, המביעים צורך אובססיבי להמשיך ולשלוט באישה גם לאחר אקט הפרידה או הגירושין הפורמלי. אני לא אצטט, שמעתם מזה. בעצם היא קראה למחוקק, לחוקק חוק שמקביל לחוקי הסטוקינג, וכאן נעשה, העניין נעשה באופן מאוד מפורש, שיפוט שהוא שונה לגמרי מהשיפוט הקובע. זה שיפוט שמחפש מונח חסר, שיוצא ממקרה מסוים ומצביע על החסך בכלל שמתאים לו בספר החוקים. מבחינת הכיווניות של המחשבה, הוא קרוב יותר לשיפוט רפלקטיבי מלשיפוט קובע. עכשיו, ברור שההקבלה לשיפוט הרפלקטיבי מוגבלת.
אין מדובר בהתענגות מתמשכת על החיפוש של מושג שיש בשיפוט אסתטי של יצירות אמנות. יש כאן משהו דחוף, עוול של חוק שלא מגן על נשים כהלכה. ואם היא לא מחפשת עד בלידה את המושג החסר, אלא מציעה לשאול את המושג החסר משפה זרה, סטוקינג. וכאן נכנס החלק השלישי בספרייה, החלק המדעי, כלומר של מדעי החברה. היו מדפים רבים של ספרים בפסיכולוגיה, בקרימינולוגיה, במגדר, ביחסי הורים וילדים, ורבים במיוחד על התעללות. אז בילדותנו, אחי רני ואני היינו צוחקים על אמא שלי, שאחד התחביבים שלה זה התעללות בילדים. אז עכשיו אפשר לראות עד כמה חשובה הייתה הקריאה שלה בנושא ההתעללות בכלל, סליחה, כן. ובמאמר של השופט דוד גבאי ריכטר, מ-2017, הוא מנתח את התפקיד המכריע שהיה לפסיקה שלה בגיבוש חוק מניעת הטרדה מאיימת, בעקבות הקריאה שלה בפסיקה אחרת, לשקול חקיקת חוק בדבר הסטוקינג, כונס דיון מיוחד בוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת, והדיון הזה, שבו היא השתתפה גם, הוביל בסופו של דבר לחקיקת החוק ב-2001. מה שחשוב כאן, הוא לא רק היפוך הכיוון של השיפוט, סליחה, מהמקרה אל החוק, במקום מהחוק אל המקרה, אלא מה סוג השיפוט הזה מגלה על מלאכת השפיטה שלה. יש כאן שיפוט שאינו מכפיף מקרה לחוק, אלא מצביע על חסך ועל עוול, מצביע על חסך מושגי, על העוול, על אי הצדק שנגרם בשל כך לקורבנות אשר לא מוגנות כהלכה. והשיפוט הזה אומר לנו שחשוב למצוא את המושג המתאים למעשה שנעשה, כדי להגן כהלכה על הקורבנות, גם אם הן לא סבלו אלימות פיזית. ושימו לב גם למי שנידון בשיפוט הזה, לא הנאשם, אלא המדינה, המערכת, שלא סיפקה את המושגים העולמים, לא חוקקה את החוקים שיאפשרו עונש הולם לנאשם והגנה על הקורבנות. זו שפיטה רב-מימדית, שפיטה בה באים לביטוי שני סוגי השיפוט, שני כיווני השיפוט, כזו שמכילה את הכלל הקיים על המקרה, אך בה בעת תובעת לייצר כלל חדש ומניע שינוי. החיפוש הזה אחר מושגים חדשים, אחר השפה העולמת, אחר החוקים שראוי שיהיו, לא יפיינו רק כמה תיקים בקריירת השפיטה של אמי, אלא גם את עבודתה בוועדה ליישום האמנה לזכויות הילד בחקיקה. נשבע לכם, לא ידעתי מה היו ההרצאות לפניי. במשך שש שנות עבודת הוועדה, היא ניסחה שפה. ניסחה חוקים שהיו חסרים בספר החוקים, כדי להגן על מי שזקוק להגנה, לעתים ממבוגרים פרטיים, ולעתים מהמדינה, שלא ממלאת את חובתה לדאוג לילדים ולהגן עליהם. במקרה זה, המדינה מינתה את אמי לעסוק במלאכה, בה היא השתמשה באלפי המקרים שהיא נתקלה בהם, וביחד עם הצוות הנפלא שהיה איתה, יצא לחפש את אותם מושגים, את אותה שפה, שטרם הייתה בספרי הדינים הירוקים, בספרייה, בחדר העבודה, ודרשה את האושר שבספרים סביבם. אז חזרה לקובעי כבן, אני מאחל לך, אמא, לא רק עוד שנים רבות וטובות איתנו, אלא גם שיהיו אלה שנים שבהם תמשיכי לחפש ולמצוא את השפה שנדרשת למאבק בעוולות ולשינוי שנדרש בחברה שלנו. תודה רבה אורי, אני חושבת תודה רבה לכל משתתפות, משתתפי הפאנל, אני חושבת שקיבלנו תשובה מושלמת לתהייה, לכותרת שדפנה ואני, אנחנו לא היינו בטוחות למה התכוונו, אבל אמרנו, זה יקלה, זה קלה, ואני מזמינה בשמחה רבה את קלת הערב. יש לכם עוד סבלנות? אתם בטוחים? וואי, אני כל כך נרגשת ונפעמת מהאירוע הזה, וממש לא יכולתי לחגוג בצורה יותר מושלמת.
את העבר שלי, כן, שמענו עליו, עם המבט לעתיד. ותודה ענקית, ואני לא ארחיב כאן לכל אלה שהגו את האירוע הזה, תכננו אותו וביצעו אותו, ואני מנסה לשמור על... תודה. הלוח הזמני קצת, אז אני לא אפרט. מודה לכל אלה שבאו, וכל אלה שצופים וצופות בזום, וכמובן תודה למשפחה שלי, אהובה, יושבים פה שניים ושלושת נכדיי, שיודעים כבר הרבה על פמיניזם ועל שוויון זכויות לילדים. ומעבר לקהל ולכל מי שברך אותי, ברכה אותי גם, אז אני חשה צורך להודות לאלפי אנשים, בהם ילדות וילדים, שפגשתי במהלך השנים. מכולם למדתי רבות על הטבע האנושי, וכולם העשירו את חיי. המראות שראיתי בחיי והקולות ששמעתי נצרבו בתודעה, הפכו לחלק מחוויית הקיום שלי, מהמערכת הרגשית והערכית המתפתחת כל העת, והם אלה שהשפיעו בסופו של דבר על העשייה. אני יכולה היום לומר בוודאות ובסיפוק רב, שלו הייתה ניתנת לי האפשרות לבחור עיסוק, הייתי בוחרת שוב בשפיטה, שהייתה עבורי לא רק מקצוע, אלא באמת שליחות. בילדותי היה לי חלום להיות שופטת נוער. רק אתמול פגשתי עם חברת ילדות שסיפרה לי שבכיתה ד' אמרתי לה את זה. לא זכרתי, אבל יושבת פה מדריכה שלי מהצופים, שכל הזמן אומרת לי את זה. אז זו זכות מאוד גדולה להגשים חלום, ולייצר ממנו מציאות שכמו ים גדול, למעשה יצרה אדוות שממשיכות עד היום. בחרתי לראות בשפיטה, ולא רק בשפיטה, לא רק את הילדה האחת שחורת השיער, ואימה קשת היום, או את הילד זהוב השיער ואבי ואלים, אלא לראות אותם כמייצגים, את כלל הילדות והילדים ואת כלל ההורים. וכך ניסיתי לפתור את הסכסוך של היחידים, אבל גם להשפיע לקידום חברה טובה וצודקת יותר. בתקופת הקורונה, זה נורא מרעיש, אני לא יודעת איך להתמודד עם זה. אולי אחד פחות. ששומעים עכשיו, שומעים? כן. יופי. בתקופת הקורונה הייתה... לא, לא שומעים. בתקופת הקורונה הייתה לי הזדמנות להרהר מה גרם לי כשופטת, לחרוג מגבולות המקרה הספציפי שהוא בא בפניי, ולזהות את הבעיה החברתית ולנסות לתקנה. מה הביא אותי לשים את הילד במרכז, עוד בתקופה שבה עוד לא דיברו בכלל הזכויות ילדים? מה גרם לי להתמיד ולחבר בין אנשי משפט לאנשי טיפול, כדי שהעשייה המשפטית תהיה מעמיקה ותועיל לטיפול בעוולות? מהו הקול הנשי המיוחד שמביאה שופטת לכס השיפוט? האם הייתי שופטת אקטיביסטית, ומהו בכלל אקטיביזם במשפט? כל אחת מהשאלות הללו מצריכה יום עיון נפרד, ואני אעלה רק קצת מהערעורים שלי. חלק מהמחשבות קשורות בניסיון לחבר בין ההיסטוריה הפרטית שלי לתחומי העיסוק שלי. מדוע בחרתי בשיפוט בנושאים קשים וכואבים, כמו התעללות בילדים, אלימות כלפי נשים, מעמד נפגעי עבירה ומעמדם של חולי נפש, תחומים שבהם, כפי ששמענו, כנראה שהשארתי חותם אישי. למעשה בחרתי לעסוק בנושאים הקשורים בבני אדם וביחסים שביניהם, וגם ביחסים של המדינה כלפי בני אדם, אם בנושא התערבות באוטונומיה של המשפחה ואם בנושאים פליליים בהם נדרשתי ללמוד על תופעות של התנהגות קיצונית וכיצד החברה מתמודדת איתן, האם יש אפשרות לשקם, לטפל, מה בין הנישה לטיפול, מה בכלל היכולת שלנו לשנות התנהגות אנושית, האם אנחנו רק חלק ממכונה שמתייגת אנשים? אמי נהגה לספר לי, עד כמה סבלה ביותה ילדה סקרנית בבית דתי בעירה קטנה בפולין, מישהי בהתחלה הזכירה את זה, שם אסור עליה ללמוד מעבר לגיל 10,
בניגוד לאחר שלמדו בחדר. נאסר עליה גם לקרוא ספרות זרה, והיא הפוקתה בשל כך על ידי אביה. וכיצד אמא נהגה לומר לה שילדים הם כמו דגים, שותקים. כנראה שהתחושה זו שלה והאלבון שהתלווה אליה השפיעו עליי גם אם לא באופן מודע. כשאני מנתחת היום את ילדותי, אני יודעת שהוריי בטחו בי ונתנו לי מגיל צעיר תחושה של הערכה וכבוד כאדם אוטונומי וחושב. תראו לעצמכם שבטרם עלו לי 12, אחותי אילנה זכרונה לברכה ואני החלטנו לעברת את שם המשפחה מרגנשטרייף לרגב. הודענו על כך בבית הספר, ולאחר מכן בישרנו להורים. והם לא רק שלא נספו בנו, אלא שלחו למשרד הפנים והחליפו את השם. מימי למדתי גם מהי חמלה כלפי בני אדם או בנות אדם. ביתנו היה בית פתוח, שתמיד היה ערוך לקבל אורחות ואורחים, עם רגישות לעוולות כלפי חלקאים ונתקעים, ולמעמדם הנחות של נשים. אמי נטעה בי את התחושה שאני יכולה להצליח בכל. היא הדגישה את חשיבות החינוך שכלל גם מוזיקה, מחול ולימוד שפות, והיא הדגישה גם את העצמאות הכלכלית של אישה, ובכל הזדמנות אני זוכרת זאת לטובה. כשמוניתי לבית המשפט לנוער ב-1978, לא הגעתי עם אג'נדה סדורה. די מהר הבחנתי שלילדים ולילדות אין קול, מדברים עליהם ולא מדברים איתם. ילדים בסיכון שהגיעו לעבריינות לא היו מיוצגים, לא היו דרכי טיפול ושיקום מגוונות או במידה מספקת. לאחר שנה וחצי בשיפוט, קיבלתי חופשה ללא תשלום לשנתיים בעקבות מינוי דוד ז"ל לציר כלכלי בארצות הברית. זאת הייתה תקופה מכוננת בחיי, שבה התפתחתי במישורים שונים, ביניהם בנושא הפמיניסטי. מה שבלט לי כבר מההתחלה הוא שהיהדות האמריקאית התומכת בישראל לא הכירה את החברה בארץ ובמיוחד את מה שקרוי היום ישראל השנייה. לכן התרומות זרמו לכל מיני עמותות וארגונים העוסקים בצדדים היפים של ישראל שקל להזדהות איתם ולהתגאות בהם. וכך נולד אצלי הרעיון להקמת אלם, שיועד בתחילה להקמת הוסטלים לנוער עבריין בדרום הארץ. הייתה זו שותפות בין נשות מקצוע ופילנטרופיות אמריקאיות לבין נציגי משרד הרווחה, שכבר אז, בעקבות ההפרטה של שירותי הרווחה, סמכו על השותפות וכמובן על התרומות. לאחר חזרתי ארצה הוקמה גם אלם הישראלית, שהיא כיום העמותה הגדולה ביותר בארץ לנוער בסיכון. העיסוק בהקמת אלם אפשר לי להבין טוב יותר את חשיבות החיבור בין השדה המשפטי לשדה הטיפולי. גם הלימודים במכון לקרימינולוגיה באוניברסיטה העברית, ולאחר מכן בקורסים בהרווארד לאו סקול, תרמו להרחבת השקפת העולם בדבר הצורך בחיבור בין שני השדות. וכך עסקתי במשך שנים רבות, אם בפסיקות, בהכשרת שופטים ואנשי מקצוע אחרים, בתחום בריאות הנפש והחינוך. השופטים והשופטות אינם יכולים לשבת במגדל השן ולעסוק בדיני נפשות מבלי להבין לעומק את משמעות הטרמינולוגיה והשפה הטיפולית. אלו תחומים שונים המשמשים מטרות שונות בשפה שאיננה נגישה לציבור ונתפסת כמתנסית. השאלה היא לא רק איך מנגישים לציבור את השפות הללו, אלא איך מתרגמים משפה לשפה. יש בכך צורך חיוני, מאחר שהמחוקק מטיל מטלות רבות על אנשי בריאות הנפש, בכתיבת תזכירים וחוות דעת לבתי המשפט. כך נוצרה תלות הולכת וגוברת של בתי המשפט במומחים. ההתפתחות המתמדת בידע בבריאות הנפש גורמת לתהליכים חברתיים שסופם בחקיקה ורק בסוף בפסיקה. לדוגמה, בעת שקיינתי בבית משפט לנוער, ידענו מעט מאוד על תופעת גילוי עריות ועל ההיבטים הפסיכולוגיים המורכבים שלה. כתוצאה מכך, הפרשנות המשפטית שניתנה לעובדות הייתה לקויה. דיני הראיות דיברו אז על שיהוי בהגשת תלונה כמבסס אי אמון בעדות, על מקומה הראייתי החזק של הכחשת המשפחה, על תקופת התיישנות קצרה ועוד. היה חוסר אמון בקיום תופעה מזעזעת כזו וגם חוסר אמון בילדות. לכן יזמתי את ההשתלמות הראשונה לשופטים בנושא זה, בשותפות עם דוקטור דן שרון, נמצא פה, בבית ספר עבודה סוציאלית,
שהסביר את התופעה, ולאחר מכן המחשתי כיצד השפה המשפטית איננה תואמת את מה שידוע בשדה הטיפולי עליה. עם השנים שונו דיני ראיות, הוספו עבירות לחוק הפלילי, בין השאר בהגדרת אביוזי או התודה מינית, ולא אוכל למנות את כולם. אבל המשותף להם הוא החיבור בין הידע שנצבר בתחום בריאות הנפש לבין החקיקה והפסיקה. בנושא דיני נפשות, הקישור בין המערכת הטיפולית והמשפטית חייב להתקיים. יחד עם זאת, חשוב שנזכור שיש הבדלים משמעותיים בין מטפלים לשופטים. שניהם אמנם קובעים גורלות של אנשים, אך בעוד שמטפלות נדרשות לעבור תהליכים טיפוליים ממושכים של התבוננות ולמידה על הנפש שלהם, אין השופטות והשופטים נדרשים לכך. ואין הם מודעים, כנראה, להשפעות הלא מודעות של ההיסטוריה שלהם על ההחלטות, ואין ספק שיש השפעות כאלה. חשוב לזכור שהשופטת, כמו גם המטפלת, יודעת שהיא איננה יודעת הכל, וכי לא לכל התנהגות אנושית הפוגעת באחרים או באדם עצמו, יש פתרון אחד. אומניפוטנציה בשיפוט או בטיפול היא הרסנית, מתנסית ומגלה חוסר הבנה לכך שאדם איננו כל יכול, גם אם הוא שופט או שופטת. דוגמה בולטת לכך בעת האחרונה לדעתי היא בסוגיית הניכור ההורי. פן אחר של השפעת ההיסטוריה האישית על השיפוט קשור לקול המיוחד שמביאה אישה, מה שכילתה קרול גיליגן כקול האחר. קול הנובע מניסיון החיים של כל אחת ומניסיון המצטבר של כל הנשים בדורות הקודמים. קול המביא נקודת מבט שונה מזו של הגברים. במשך שנים רבות בבית המשפט העליון הישראלי והאמריקאי כיהנו רק גברים. מרים בן פורת מונתה כשופטת על הכיסא הנשי היחיד רק ב-1977, וסנדרה אוקונר בארצות הברית רק ב-1981. מעניין שבשני המקרים, וגם אצל שופטות אחרות שמונו לאחר מכן, ניתנו הצהרות שאין שוני בין שיפוט של שופט לבין זה של שופטת. הטיעון היה משותף לכולן. המשפט הוא לוגי, רציונלי, כלומר, לא מערב הבדלי תרבויות, מגדר, מעמד, דת. ואני שואלת, האומנם, האם ניסיון החיים של אישה אינו שונה מזה של הגבר? האם לניסיון המצטבר של נשים בעולם אין השפעה על ההתנהלות שלהם בהחלטות? גם אם לא באופן מודע, האם אין לנשים קול אחר השונה מזה של הגבר? ואכן קול אחר נשמע מפיה של השופטת ההיספנית הראשונה בבית המשפט העליון האמריקאי, סוניה סוטומיור, שמונתה בעת כהונתו של הנשיא אובמה, ואני מצטטת רק משפט אחד שלה. Whether born from experience or inherent psychological or cultural differences, our gender and national origins may and will make a difference in our judging. או בקיצור, האדם אינו רק תבנית נוף מולדתו, אלא גם ההיסטוריה המגדרית והתרבותית שלו. אין ספק שעולם המשפט והחברה כולה מתעשרים עם השמעת קולות שונים. בחברה הישראלית, שהיא חברה פטריארכלית ומיליטריסטית, השינוי במעמדן של נשים הוא תהליך קשה. חברה שבה ערכי הדת הולכים ומקצינים ומשפיעים על אורחות חיינו, חברה שבה הערכים של זכויות אדם הולכים ונשחקים, בחברה שמאדירה כוח ושליטה, מאוד קשה לעולם הגברי לוותר על חלק מכוחו. בחברה המעריצה גנרלים ולא אנשי או נשות רוח, יש קושי לקדם זכויות לנשים. אפילו חלק גדול מהנשים שבוי בהבניה החברתית, הדתית והתרבותית שמאדירה את האתוס הגברי. הזכות לשוויון בעיניי היא זכות חשובה, אף יותר מכבוד האדם. אדם מופלא או מושפל לא חש בכבוד, גם אם תהיה חרוטה בחוק, זכותו לכבוד. נדרש חינוך כדי לפקוח עיניים, להבין ולחוש את הדימויים הסטריאוטיפיים בהם כולנו שבויים ושבויות מזה דורות. ובאשר למבט לעתיד, בשני מאבקים עיקריים הקשורים לזכויות אדם, סליחה, נטלתי ועדיין נוטלת חלק אקטיבי. האחד קשור לזכויות ילדים, כפי ששמעתם הרבה, והשני לזכויות נשים.
אלו מהפכות המשונות את העולם. אבל בשונה ממלחמות המסתיימות בניצחון או כניעה, כאן מדובר בתהליכים חברתיים הדורשים שינוי תודעה ושינוי מבנים. בשניהם נחוץ חינוך, וחינוך מתחיל מהגיל הרך. החלום שלי לשני תחומים אלה הוא שנושא השוויון המגדרי ילמד בכל הסמינרים המכללות לחינוך, כך שהגננות והמורים יהיו כאלה שעברו בעצמם תהליך ויוכלו להנחיל אותו לדורות הבאים. אי אפשר לרמות ילדים ולדבר על אי שוויון אם הוא לא מתקיים בבית ספרם או בביתם. החלום השני, הקמת מרכז אינטרדיסציפלינרי לזכויות ילדים באוניברסיטת תל אביב. הרעיון הוא, שכבר העליתי אותו בעבר, ויושבת פה תמי רונן וזוכרת, הרעיון הוא שנושא זה ילמד כשיעור חובה, לא רק בפקולטה למשפטים, אלא גם בפקולטות אחרות, כך שהמורה, הפסיכולוגית, הרופאה, העובד הסוציאלי, המהנדסת, הארכיטקט והמתכנתת, כולם יהיו מודעים לקיום הזכויות, וינחילו אותם כל אחד בתחומו. כך יתאפשרו מחקרים משותפים בתחום שעדיין לא נחקר דיו כמבנה חברתי. אינני בטוחה שחלומות אלה יתגשמו בחיי, אבל אני זורעת עתה איזה זרעים, ומקווה שהם ינבטו לטובת חברה שבה ערך השוויון הוא ערך עליון. ושוב תודה על הכבוד והאהבה שחלקתם לי, וההתרגשות שלי היא ממש גדולה ממילים. תודה.